כן, מה? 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 מה הולך? רד, אנחנו בלחץ, אז באנו. אני יודע, צעקתי עליכם. הכל טוב? תגדיר טוב. לכל אפסילון גדול מאפס. אנחנו אוהבים להגדיר דברים. יש פה הרבה יותר אנשים מאנשים שקיבלו את המייל, אז מי שקיבל את המייל מוזמן לספר לאנשים שלא קיבלו את המייל מה רשמתי במייל. מה רשמתי במייל? טוב, אני אספר. בתור זה ששלח את המייל. אם יש למישהו שאלה שלא צריך לפתור, מוזמן לשאול אותה, כמובן עם שאלות אחרות. אתם מוזמנים לשאול, אני לא הכנתי משהו לתרגול הזה מעבר לקטע סטפס. אז נתחיל באומנותי, לא אלעד. כן, אולי זה יעודד אותנו קצת, אלעד. אתה רוצה שאלות, אתה תקבל שאלות, אין בעיה, אלעד, אתה לא מאיים עלינו. לא, לא, לא מאיים, להפך, אני בא בקטע טוב. נו, אז תשאל, עמית. רגע! הטכני עונה לד, מה אתה אומר? זה נראה לי, אתם יודעים, אם זה קצת קשה מדי, אז לא ילחץ. אנחנו לא הטכניון, כן? אני מאפשר לכם גם לשתף מסך אם אתם רוצים. לא, רגע, אלעד, אז גם לי יש. יש לנו איזו שאלה שלך בוואטסאפ, שמי שלח אותה נראה לי יוסי. נו, מי זוכר את השאלה הזאת ששלח לך בוואטסאפ? כן, אמיה? כן, הסכום. די, אמיה, אבל זה דרך להם, דיברנו על זה עכשיו שעה. נו, בסדר, אבל אני רוצה, מעניין אותי לדעת אם יש דרך אחרת. חוץ מדרך להם. ואז תראי לו את זה. להראות, אני יכולה להראות את זה. אני אעשה שיתוף מסך. רגע, אבל זה לא לבוחן דרך להם, מה יש לך? מה קשר דרך להם? אביה, שמה על השאלה הזאת, תנו לה לשאול, די. לא, אז לא חייב, נו, בסדר, נו, אני בפלאפון, אני גם מסתבך עכשיו לשתף מסך, לא חשוב. רוצים להראות? זה הפסה כפול חסומה. מה אלעד? קיצור, אז אם את רוצה, אז תעשי שיתוף מסך, כי אני מסתבכת עם הפלאפון. האמת שלי יש שאלות הרבה יותר מעניינות, אם בעצם. אז יאללה, עשתה לי, אין בעיה. יאללה, עדיף. אז לישון, רגע, שנייה, אני אמצא את זה. אלעד, לא היו שאלות כמו בבחנים לדוגמה שניקול שלחה לנו, שביקשו שם לצטט כל מיני הגדרות. לא, לא, זה הדגשתי שלא היו. סבבה. ורגע, אלעד, אנחנו לא אמורים, טור מתכנס בתנאי בהחלט או מתבדר, נכון? כי זה היה אחרי הטלסקופי. לא, לא, זה לא בחומר, לא. סבבה. כאילו, זה בחומר של הקורס, פשוט לא לבוחן. כן, כן, פשוט הרבה בחנים של ניקול, כאילו, שהיא שלחה לנו, יש מהם את השאלה האחרונה שהיא על זה. ואני כאילו התעלמתי מהם כרגע, אז רק רציתי לוודא. אוקיי, זה בסדר גמור, התעלמות. אלעד, אפשר לשאול שאלה כללית רגע, עד שכולם ישלחו לך שאלות או מה שזה לא יהיה? מצאתי את השאלה. תשאל, דביר. כשיש לי מספר בחזקת ביטוי ששואף לאינסוף, אבל זה לא בהכרח אין. זה סבבה להשתמש בכללים של סדרה הנדסית? נגיד, סתם דוגמה, 2 בחזקת לן אין. כאילו, 2 בחזקת לן אין. איך אני מוכיח שזה שואף... כאילו, אני מבין שזה שואף לאינסוף, זה מאוד טריוויאלי. אבל איך אני... כאילו, זה לא אין, אתה מבין? אני לא יכול להשתמש בכלל. זו שאלה של מה רוצים, בסדר? אם רוצים תוכיח למה 2 בחזקת לן אין שואף לאינסוף, אז להגיד זה דומה לאין, זה פחות מתאים. אם זה חלק, יש לך שאלה, ותוך כדי השאלה, באיזה פינה שלה, אתה צריך להסביר למה 2 בחזקת לן אין שואף לאינסוף, אז לא צריך עכשיו לפתוח הגדרה עם לכל אין גדול מאפס וזה. זו שאלה של עד כמה הפוקוס מכוון על 2 בחזקת לן אין שואף לאינסוף. אם זה עיקר השאלה, אז צריך להעמיק בזה, אפשר להראות לפי הגדרה וכן הלאה. אם זה משהו קטן ככה על הדרך, אפשר להגיד, זה, המעריך הולך לאינסוף, הבסיס גדול מאחד, גם זה הולך לאינסוף. הכל עניין של מה רוצים. ורגע, אלעד, גם לי יש שאלה קטנה לפני שאתם מתחילים ממש עם שאלות גדולות. כבר התחלנו, אני חושב, כי אני לא מבין את ה... לא, לא, כאילו, לפני השאלות שלה, ממש לשתף מסך, וזה עדי רגע שנייה. אני ממתינה, נשמה, קחי את הזמן. פונקציה ששואף, פונקציה. סדרה ששואפת לאחד בחזקת סדרה ששואפת לאפס. אז זה לא מקרה בעיה, נכון? לא. סבבה, תודה. זהו, עדי תורך. זהו, זאת הייתה השאלה? כן, אמרתי שזה... מה שאלת? שאלתי אם אחד, כאילו פונקציה ששואפת לאחד בחזקת פונקציה ששואפת לאפס, אם זה מקרה בעייתי. שלא, זה אחד. כן, זה אחד. עכשיו גם משהו קטן? אלעד? תשאלו, נו, אני פה, שמה באתי. לא יודעת, יש תור עם שאלות, עם ארוכות.
לא משנה. קיצר, יש כל מיני דברים שארז הוכיח, אני לא יודעת האמת אם הוא הוכיח, כאילו פשוט קיבלתי דף של משפטים ממנו, ושנניח אתה לא הוכחת, כל מיני אחד חלקי אפס פלוס כאלה. שאלה אם אפשר להשתמש בזה או לא, כי כאילו זה לא, אין כל כך תאום. לא, יש תאום דווקא די טוב, אבל אם אתם לא יודעים מה זה חוסר תאום כנראה, אתם צעירים מדי. מרצים של אני לא מלכלכת על התאום שלכם, אני סתם רוצה לדעת אם זה... נשמע לי, אבל ככה זה נשמע לי. אז... מה שאני אומר, זה שדברים שהופיעו בהרצאה, בין אם זה אצלי, בין אם זה ארז, אפשר להשתמש בזה. אם זה לא הופיע בהרצאה, אז לא. אני, האמת שאני לא סגורה אם זה הופיע בהרצאה, כאילו זה דווקא זה בווי כמעט, ושמישהו אמר ש... מישהו יודע על מה אני מדברת, עם האחד חלקי אפס פלוס? כן, שרלי ארז אמר שאין בעיה להשתמש בכל המשפטים שמופיעים במאפרוי. כן, הוא גם ממש הופיח את זה באחד הסרטונים שלו, והסרטונים שלו זה בדיוק ההרצאות שלנו, אז כאילו, הכל טוב. זה היה בהרצאה, אז בכיף. אחלה, תודה. אז אפשר לי לשתף, חברים, עוד שאלות? יאללה, עדי, סקרנת אותנו, מה שאלה כבר? טוב, אני משתפת. אלעד, אני משתפת, טוב? אוקיי, זאת. כמובן שזה לא הבעיה, זאת הבעיה. כאילו המקסימום. אני לא יודעת אם אתה תתחבר לשאלה, אבל אתה חווה דעה. לא יודע, הסדרה, כאילו הדבר הזה, אחד ועוד אחד כ-N בחזקת N, אנחנו אמרנו בהרצאה שזה סדרה... עולה. כן. אז אין פה מקסימום, כל איבר תמיד יש איבר גדול יותר. אמרנו שהיא מונוטונית עולה, אבל לא, כי אמרנו שאין לה מקסימום? אלעד, אתה יכול להשתיק את כולם רק שיש רעשים. אוקיי. שוב, אמרנו שהסדרה הזאת, כאילו, אחד ועוד אחד חלקי N בחזקת N, היא סדרה מונוטונית עולה. עכשיו, עברי הקבוצה A בשאלה 9, אלו עברי הסדרה הזאת. סדרה מונוטונית עולה, כל איבר שאני אקח בקבוצה, יש איבר גדול יותר. תציבו n שווה 100, קחו את 101, זה יותר גדול. קחו, תציבו n שווה 101, קחו את 102, זה יותר גדול. לכל איבר בקבוצה יש איבר שגדול ממנו, אז אף איבר הוא לא המקסימום. זהו? זה סבבה להפוך את זה משאלה של קבוצות לשאלה של סדרות? כאילו, זה נראה לי... לא הרגיש לי תמיד מותר. שוב, השתמשנו בדברים שראינו בהרצאה, נכון? לא, ברור, אבל השאלה פה היא על קבוצה, כאילו לא... אז סבבה. אני אומר, בקבוצה A, לכל איבר, יש איבר גדול יותר ממנו. איך אני יודע את זה? כי אם אני מסתכל על האיברים האלה כעל סדרה, ראינו שהיא מונוטונית עולה. סבבה. כל הדבר הזה בעצם חמתה אחת גדולה, ממש מיותר. בבוחן שלנו? לא. נו. אוקיי. טוב, בסדר. האמת שאני ניסיתי, אני התעמקתי בדבר הזה שהיה לי מאוד בעייתי, אבל כנראה שהוא לא רלוונטי. אוקיי, אחלה. אז חזלשתי את השיתוף, חברים. לא, רגע, אבל אין לך עוד שאלות, עדי, את כבר עשית פה איזושהי הכנה, לא? יש לי מלא, אתם רוצים שאני אשאל, תשאלו, מה אני... ברור, לא, תשאלו, תשאלו. אני לא שמה לדפים. אבל רק תיאורטיות, רק שאלות תיאורטיות, לא עכשיו חישובים, זה... אוקיי, אז תמתינו. עמית, אל תגביל, ואם יש פה מישהו שרוצה חישוב, למה אתה אלעד, לך יש תרגילים כזה? יש לי שאלה על חישוב, אתם לא רוצים? דווקא שאלה מעניינת. סימי, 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 קורל נספה בי. לכי על זה. מה זה, מזל שהתחברתי, חברים, אתם לא מוכנים, איך אתם לא מוכנים, באמת, מה קורה? אני האמת הייתי בטוחה שזה חזרה כאילו, לא חושב. אתם רואים את זה? מה שיתפתי? אני לא יודעת מה שיתפתי. מה אתם רואים את זה? אתם רואים את הדבר הזה שאני עושה עכשיו? רואים, רואים. רואים הכל. זה שלנו גם? זה לא שלנו גם. די, את שלנו פתרתי, ילד, שלנו לא היה כזה קשה. נכון. נו, אז למה את מסתבכת? עדי, עד הלחיצי סתם, עדי. די, לא ראיתי דבר כזה. לא, האמת שלנו, בבוחן. שאלה הבאה, שאלה הבאה, קדימה. לא אהבתם את זה? אתם לא רוצים לעשות את זה? לא, לא, אלעד, אלעד אמר זה לא שלנו, לא רלוונטי. אלעד, לא אהבת את השאלה? אלעד, יש לי שאלה לגבי בוחן. אני ראיתי שאלה מופתעה, לא צריך. אלעד, יש לי... רגע, אז מה עושים? פותרים את השאלה הזאת? לא, לא. טוב, אלעד, סטור. אז אלעד, יש לי שאלה לגבי בוחן שארז פרסם. אתה תוכל לעבור ל... אני אעזור.
ולא רוצים לפתור את זה? לא צריך. רוצים, רוצים לפתור. רוצים, רוצים, רוצים. אנחנו צריכים לפתור גם דברים שהם אולי טיפה מעבר, כאילו. אז בואו נפתור את זה רגע. שקט כולם להשתיק. זהו, די. יש לנו סדרה תסורפת למספר שונה מ-0. האם A חלקי AN כפול AN חלקי A שואפת ל-1, מה אתם אומרים? שימו לב שאת ה-AN חלקי A אנחנו מעגלים כלפי מטה. אני מעריכה שכן, אבל אני לא מצליחה להוכיח את זה. לא מצליחה, כי אני חושב שזה לא נכון. לא, כי A יכול להיות מספר עם משהו נקודה משהו, ואז תעגלי את זה למטה, זה כבר לא יהיה 1, זה יהיה משהו מאוד קרוב ל-1. יכול להיות שכשמעגלים את זה למטה, מקבלים פה משהו שהוא 0. למשל, אפשר לקחת את הסדרה 1 פחות 1 חלקי n, לא יודע מה. סדרה ששואפת ל-1 מלמטה, סדרה שמונוטונית עולה ל-1. אז an חלקי a זה 0, כי an תמיד... קיבלתי, קיבלתי. צודק. לגיטימי, אלא לגיטימי להגיד פה שאני בחרתי להגיד... תני להסביר לכולנו בבקשה. אלעד, לגיטימי להגיד פה שנגיד A הוא, לא יודע מה, 1.2, סבבה? ו-A חלקי, כאילו, שאם אתה עושה את ה... שגם אם זה שואף לגבול, חלקי whatever, אז אם אתה תדאגל את זה למטה, זה ישתנה. כי זה לא חייב במספר שלם, נכון? כשרוצים להראות שמשהו איננו נכון, הדרך הכי טובה זה לא להתחיל להסתבך בלשוננו, זה לא רלוונטי רק לאינטי, זה נכון לכל שאר הקורסים, זה לתת דוגמה נגדית. סבבה. להגיד, הנה AN, זה הגבול של ה-A, והגבול של מה שרשום פה לא 1. אז כדוגמה, תיקחו סדרה שמונוטונית עולה ל-1, למשל, 1 פחות 1 חלקי N, תשימו אותה בערך השלם התחתון, זה יהיה שווה 0, וכל הגבול יהיה 0. אגב, אלעד, כאן אתה קודם עושה את הכפל ואז מחשב את הגבול, נכון? ולא את הגבול, ואז... או שאלה, אני טועה. לא, קודם כל צריך לבצע את הכפל, נכון? הגבול זה על כל ביטוי של N. כן, כאילו הכוונה שלי זה שאתה לא יכול להגיד, להשתמש בו באיזה אריתמטיקה של גבולות או משהו כזה. לא, כאילו, אני, זה לא הגבול. אני לא יודע אם יש איזה גבולות בכלל, כן? כן, כן, אחלה, אחלה, סבבה. חברים, רוצים לשתף? רגע, אלעד, אם זה שואף לאחד מלמטה, אז אם אני כאילו מעגלת את זה כביכול כלפי מטה, אני מעגלת את זה לאפס, לא משנה אם זה היה 1.8 או 1.2? לא. 1.8 ו-1.2, את מעגלת כלפי מטה ל-1. הקטע זה כשיש לך... 0.8 ו-0.2. את מעגלת אותם למטה ל-0. אלעד, אפשר לשאול שאלה? כן. זה לגבי שאלה של... וואי, אולי, אני אשתף מסך או שאני אגיד לך... כן, לך על זה, דביר. רגע, אז דקה, בוא נראה אם יש לי אותה פה בכלל. איפה היא הייתה הזאתי? טוב, אני יכול להגיד לך בעל פה פשוט, זה שאלה מוכרת, זה שיש לי קבוצה מוכלת בקבוצה, נגיד A מוכלת ב-B, סבבה? ואני רוצה להוכיח שהאינפימום של A הוא יותר קטן מהאינפימום של B או משהו כזה. יותר גדול. יותר גדול, סבבה. אז עשיתי נבש, השאלה שלי, אני כאילו קצת, תמיד אני מסתבך בדברים האלה, אני לא יודע מה מרחב הפעולה שלי עם אפסילון. עשיתי נבש, אמרתי נניח שקראתי כאילו לאינפימום של AX, לאינפימום של BY, אמרתי נבא ש-X גדול מ-Y, ואז אמרתי, טוב, אני רוצה לבחור, אמרתי נגיד ש-X, ש-Y שווה ל-X ועוד שתי אפסילון, סבבה? אני האמת לא עשיתי את זה עם אפסילון בכלל, לדעתי, שאלות... כאילו לא חייבים אולי אפסילון, אבל אם רוצים אפסילון, תמיד הטריק זה לקחת את המרחק ביניהם, חלקי 2, 3, 4, משהו כזה. זה בערך מה שעשיתי, אמרתי ש-Y שווה ל-X ועוד שתי אפסילון, אז בעצם שתי אפסילון זה המרחק ביניהם. אוקיי, סבבה. ואז אמרתי שבגלל ש-X הוא האינפימום של A, אז אמרתי יש איבר שהוא X פלוס אפסילון. השאלה מי הבטיח לי שיש איבר כזה? כאילו אומרים לי ש-A זה קבוצה של מספרים ממשיים, לא של כל המספרים הממשיים, שכאילו... אתה מבין מה אני אומר? לא, הלכתי קצת לאיבוד האמת. יש איבר שיותר גדול, אז זהו, זה לא חסם תחתון. זה סבבה להגיד שיש איבר שהוא X פלוס אפסילון, שהוא החסם התחתון ועוד אפסילון. זה סבבה להגיד דבר כזה? לא, זה לא, לא, כאילו X ועוד אפסילון לא חייב להיות שייך לקבוצה, כן? אז זהו, אז פה, אז לא הצלחתי. הצלח להגיד, לפי ההגדרה, קיים איבר אחר, תקרא לו, לא יודע מה, Z, דנה ערף. אוקיי. כך וכך, לפי ההגדרה של חסם תחתון. דב, אני יכול שתף, אלעד, אני יכול שתף מסך? כן? כולכם יכולים, כאילו.
אתם רואים? כן, רואים. אז אתמול שאלה 2, ניקול, ניסתה לעשות איתנו אותה. מה שהיא עשתה זה היא לקחה תת סדרה של AN ותת סדרה של BN, אחת שואפת ללים סופ, אחת שואפת ללים אינף של BN, כי היא אמרה שאי אפשר לעשות אריתמטיקה של גבולות על גבולות חלקיים. כאילו אי אפשר לפצל פה את זה ל... למה אי אפשר לפצל את זה? לא, היא לא אמרה את זה, היא לא אמרה את זה, היא אמרה בגלל שזה סדרות, שזה תת סדרה, ולכן היא בהכרח מתכנסת לגבול החלקי שלה, אתה יכול להשתמש באריתמטיקה של גבולות. אבל כאילו, בגלל זה, כאילו, אתה מבין? היא אמרה בגלל שזה תת סדרה, אז נוכל להשתמש באריתמטיקה, זה הרעיון. זאת אומרת, גם תת סדרה היא סדרה, אז כאילו גם עבור... גם גבול חלקי הוא גבול רגיל ויעזו עליו כל החוקים. נכון, נכון, זה מה שאני אומרת, לכן היא הלכה בכוונה לגבול חלקי, שהיא תוכל... היא הלכה לזה כי זה גבול, ולכן אפשר להשתמש באריתמטיקה, אבל בהתחלה אמרו לנו A and B הן סדרות חסומות, לא אמרו שהן מתכנסות, בגלל זה. לא, אבל אריתמטיקה על הגבולות החלקיים, רגע, אולי נפתור את השאלה. טוב, אלעד. אלעד, אכפת לך להגדיר. כן, כן, אולי נפתור אותה, אני גם לא הבנתי אותה. אבל הפרחנו אותה עם ניקול. לפתור. בסדר, אדם. טוב, טוב, אלעד. אוקיי, רגע. אני לא יכול... שנייה, שנייה. מה זה? זה ליקס אחר. יש פה דברים פתוחים מאחרי צהריים. שנייה. סבבה. טוב, יש לנו AN ו-BN סדרות חסומות, כן? איזה קובץ אני בכלל, אני לא יודע. רגע, אלעד, אנחנו לא רואים את המסך שלך, אם... יא, אני אכתוב, אז אני אשתף אתכם. דרך אבל אלירן צריך גם להפסיק את המסך שלו. אני יכול לקחת לו, אבל אני חושב שמעדיף לעשות את זה באופן חברי. למה, רואים את המסך, לא? אני רואה את המסך. של אלעד לא, עכשיו. אני רואה. רואה את של שניהם. אני רואה את המסך של אלעד. ANBN סדרות חסומות. הוכיחו ש... אני זורם ממה שהשאלה אומרת שזה נכון, כן? אני לא חושד שזה לא נכון. הגבול העליון של AN ועוד. הגבול התחתון של BN קטן שווה מהגבול העליון של AN ועוד BN. נכון? כן. טוב, אינטואיטיבית, למה זה נכון? כן, לפני שמתחילים להוכיח. יש איזושהי תת סדרה, לא יודע, ANK ועוד BNK, או AKN ועוד BKN, איך שתקראו לה, שמתכנסת לחמוד הזה. כן, בואו אולי נסמן אותם באותיות אחרות, לא, לא צריך, אפשר גם בלי. אז ראשית, קיימות איזשהן תתי סדרות, שבואו נקרא להן AKN ועוד BKN, זו תת סדרה של החמוד מימין, A, L, N ו-B, M, N, ככה מספיק, כך שכל אחת מתכנסת לכל אחד מהיצורים פה, כן, ה-A, K, N ועוד גדול, B, K, N שואפת לגבול העליון הזה, מה שזה לא יהיה, ALN תעתיק אותו שואפת לדבר הזה, אתם אפילו צריך לרשום את זה ככה בפירוט, אבל אם כבר אז כבר שיהיה ALN שואפת לדבר הזה וה-B שלנו שואפת לגבול של ה-B. משחק. אוי, חודה. ככה. כרגלם של גבולות חלקיים, יש סדרות שתכלס שואפות אליהם,
עכשיו הרעיון הוא להסביר למה הגבול הזה באמת יותר גדול מהסכום של שני אלה. עכשיו אינטואיטיבית, ה-BN שואף כאילו להכי קטן האפשרי שלו, נכון? כי זה גבול תחתון. ולכן אם לוקח את הגבול הכי גדול של הסכום, אני בהכרח באמת לוקח משהו שגדול יותר מהסכום של שני הגבולות האלה. שהם מופיעים משמאל, שוב, אני זורם עם זה שזה נכון, למרות שכשאני רואה שאלה, יש תמיד דחף אז לנסות להפריך, בסדר? דוגמה או שתיים, לנסות לבדוק מה זה באמת נכון, אבל לא יודע אם יש לנו זמן להשתעשע בדברים כאלה, לקחת שתי סדרות כאלה, לא יודע, מתפצלות, אחד ומינוס אחד, ושתיים ואפס, לא יודע, סתם כזה, סדרות שקופצות, ולראות אם אנחנו באמת מקבלים את מה שאנחנו רואים. זה לגיטימי כאילו לקחת סדרה שאני בעצם בונה לבד, כאילו נגיד 2-0, 2-0, 2-0? אם רוצים להפריך, אז צריך דוגמה נגדית, כן? כן, אז בסדר, אוקיי. הוא לא רוצים להפריך, אבל אז צריכים לעבוד קצת יותר קשה. אז הרעיון הוא כזה, אפשר אם רוצים להניח בשלילה, אני לא חושב שזה משהו שצריך לעשות. אפשר אבל להסתכל באמת על דבר הבא. אז שוב, אנחנו יודעים שהגבול העליון הוא הגבול הכי גדול. כן? כל תת סדרה אחרת של הסכום שואפת או לגבול העליון או למשהו יותר קטן. כן? לפי ההגדרה של גבול עליון, כל תת סדרה של AN ועוד BN, אותה סדרה אם נדגיש מתכנסת, לא כולם חייבות להתכנס, כן? אבל מי שמתכנסת, היא באמת מתכנסת של B, מתכנסת לגבול L, שקטן או שווה לגבול העליון. כלומר, הדבר הזה גדול יותר מהגבולות של גדול יותר מהגבולות של כל תתי הסדרות האחרות, גדול יותר מכל הגבולות החלקיים, ככה עובד כל גבול עליון. עכשיו, מה שאני רוצה זה שניקח כאילו משתי הסדרות שמתכנסות אל שני אלה שבאגף שמאל, ALN ששואפת ל-AN ו-BMN ששואפת ל-BN, לנסות להסביר למה אם ניקח פה איזושהי תת סדרה, באמת נקבל משהו שמתכנס למשהו קטן יותר. אז אפשר אולי לחלק למקרים. אפשר עכשיו דברים אולי יותר קצרים, יותר ברורים, אבל זה כרגע מה שעולה לי בראש. לקחת את ALN ואת BMN ולהגיד, אם אני מסתכל על החיתוך של האינדקסים, בסדר? סתם של הדוגמה. נניח ש-ALN זה כל הזוגיים, ונניח ש-BMN זה כל אלה שמתחלקים ב-3. אז החיתוך שלהם זה כל אלה שמתחלקים ב-6. בסדר? אם יש איזושהי תת סדרה שמשותפת לשתיהן, איזשהו אוסף אינדקסים שהוא גם תת סדרה של ALN וגם תת סדרה של BMN, אני יכול להסתכל על האינדקסים האלה ולקבל שהסכום שלהם גם מתכנס למה שקורה פה, וזה בהכרח יהיה יותר קטן. בואו שנייה נרשום את זה ותבינו למה אני מתכוון. אז ראשית, אם קיימת איזושהי תת סדרה, איי, כבר הלכו, הלכו לי כל האותיות, נכון? איזה, איזה אותה נבחר? איי. איי, איי, אין, ועוד. בי, איי, אין. כאשר איי, איי, אין היא תת סדרה של איי, אל, אין, ו בי, איי, אין היא תת סדרה של BMN. שוב, אולי כדוגמה להביא למה אני מתכוון. למשל, אם LN, האינדקסים של A, זה הזוגיים, מה שאמרתי בעל פה, ו-MN, האינדקסים של B, זה האי-זוגיים, נגיד, לא, מתחלקים ב-3, נגיד 3N, אז יש להם תת סדרה משותפת, אפשר לקרוא לזה ככה, אני אצא בחיתוך שלהם, 6N. או 12N, או משהו כזה, כן, לא חסרות. אם יש תת סדרה כזאת, אז מצד אחד,
הגבול שהיא מתכנסת אליו זה הסכום של שניהם. זה אריתמטיקה. אני יודע ש-A, I, N, תת סדרה של A על A על N, והיא מתכנסת לזה, ו-B, I, N, תת סדרה של B, M, N, והיא מתכנסת לזה, אז הסכום שלהם מתכנס לסכום של הגבולות. אז אם קיימת תת סדרה כזאת, נקבל ש... נקבל מצד אחד שגם A, I, N שואפת right arrow, ככה רושמים את זה, לחמודי הזה, שוב, כי תת סדרה של משהו שמתכנס אליו, אז אם הסדרה A, L, N מתכנסת, גם כל תת סדרה שלה, למשל A, I, N, גם מתכנסת. אז מצד אחד נקבל שזה שואף לזה, וגם B, I, N, שוב, בתור תת סדרה של ה-BMN שמתכנסת לגבול התחתון, גם היא תתכנס לגבול התחתון. אם הסדרה הגדולה יותר מתכנסת לגבול מסוים, גם הסדרה הקטנה יותר מתכנסת לשם. ולכן, לפי אריתמטיקה, חסר לי פה מהם, נקבל שהסכום שלהן, AIN ועוד BIN, מתכנס לדבר הזה, לסכום של הגבולות. מצד שני, AIN ועוד BIN האלה, זו תת סדרה של, של AN ועוד BN, כן? זה כפי שרשמנו למעלה, ולכן הגבול שלה קטן יותר מהגבול העליון. שוב, קטן, הכוונה היא קטן שווה, כן? אני כוח לרשום קטן או שווה. אז אני רושם קטן, קטן יותר מהגבול העליון, כלומר הגבול שלה, שזה הסכום שלהם, קטן יותר מהגבול העליון. אם אני יכול למצוא תת סדרה כזאת משותפת ל-ALN ו-BMN, שוב, ברמת האינדקסים, כמו שהבאנו דוגמה, אם ALN זה הזוגים, MN מתחלקים בשלוש, אז כל המספרים שמתחלקים בשש, זה תת סדרה של שניהם, ואני יכול להשתמש בה במשותף גם על A וגם על B. אז במקרה הזה, יחסית קל להסביר למה הסכום של הגבולות קטן מהגבול העליון הזה. יש את המקרה השני, שבו מה קורה כשאין תת סדרה כזאת משותפת, שהסדרות האלה הן, לא יודע, זה זוגים וזה אי-זוגים, כן, כאילו זרות אחת לשנייה. אם נסביר אותו, אולי בדיעבד נגלה שלא צריך חלק למקרים, כן? כי אולי זה מקרה שנפתור אותו באופן כללי, אבל בראש שלי, קודם כל ללכת למקרה הזה שאפשר להשתמש באותה תת סדרה, אחרי זה ללכת למקרה שבו אי אפשר לעשות את זה. יש שאלות על מה שרשמנו פה? לא על מה שרשמת, יש לי שאלה בכללי על השאלה הזאת. כן. אי אפשר להשתמש בשוויון הראשון, על האריתמטיקה של גבולות, על הלימיט סופרימום, פשוט להפריד אותו? מה זאת אומרת? מה אתה רוצה להגיד? שלים סופרימום של AN ועוד לים אינף של BN, קטן שווה מילים סופר AN ועוד לים סופ BN. זה אפשר להגיד, בוודאי. נו, אז זהו, אז הוכחת את השאלה. לא, למה? הגבול העליון של הסכום, זה לא הסכום העליון, זה לא הסכום של הגבולות העליונים, זה לא נכון. זה, אולי זה חשוב להגיד, אולי נו, אם זה אולי משהו מבלבל. הגבול העליון... אתה כאילו מתייחס אליו כסדרה נפרדת לגמרי? כסדרה של AN ועוד BN? זו הסדרה, שלה אני מחשב גבול עליון. אז בגלל זה אתה לא יכול לפרק את זה כאילו? בגלל זה אתה לא יכול להגיד שזה עלים סוג של AN ועלים סוג של BN? לא, שוב, אני גם יכול להביא לכם דוגמה נגדית. תנו לי בעצמכם דוגמה נגדית. למה זה... לא, נראה לי הבנתי מה. אבל לא שווה לזה. כן. למשל, קחו את AN, זה בעברית שנייה, קחו את AN להיות מינוס אחת בחזקת N, קחו את BN להיות המינוס שלה, יעני מינוס אחת בחזקת N ועוד אחד. זה יוצא אפס, נכון? כי זה הסכום שלהם הוא כל הזמן אפס. אבל זה אחד וזה אחד, ביחד זה שתיים. שוויון, אין שוויון. זה לא אותו דבר. גבול עליון, גבול תחתון, אי אפשר לפרק אותם ככה כשיש סכום או משהו כזה. מתנהגים אחרת,
צריך מאוד להיזהר. אלעד? כן. ולפי שפירקת את זה עכשיו, אתה לא יכול כאילו להוכיח את זה? מה, מה, עוד פעם? לפי איך שפירקת את זה עכשיו, שהלים של הסכום שלהם קטן שווה מילים שלא בנפרד ועוד לים שלא בנפרד, אתה לא יכול להגיד שאם הוא קטן מזה, אז הוא בבד... לא. אני יודע שזה גדול יותר משני האגפים פה. מה היחס ביניהם? זה מה שאני צריך להוכיח. זה שהוא גדול משניהם, לא עוזר לי. אלעד, אפשר לשאול לגבי זה? כן. האם בגלל שביין שואפת לאיניפו מסוים, אפשר להגיד שנגיד נקרא לו K, ואז AN ועוד K, כאילו שזה יותר קטן, כאילו ה-K הזה חייב יותר גדול מה-K, ה-BN חייב יותר גדול מ-K, ולכן הלים שלו יותר גדול אוטומטי מפלוס K. לא, ב-BN לא חייב להיות יותר גדול מהגבול התחתון שלו, זה לא נכון. אה, כי זה גבול, זה לא אינף כאילו. נכון. הבנתי. אלעד? כן. אתה יכול להסביר את השורה האחרונה? אני לא הבנתי למה אם AIN ועוד BIN איתה סדרה של AIN ועוד BN, אז הגבול שלה קטן יותר מה... זה הגבול שלה, נכון? נכון. וזה הגבול העליון. מבין כל תתי הסדרות של הסכום, זה הכי גדול. זה הגבול הכי גדול. נכון. אז כל גבול אחר של תת סדרה, בפרט הגבול הזה, הוא קטן יותר ממנו. הבנתי אותך. זה הגדרה של מה שבאמת רשמנו פה, במשפט הראשון, כן? אלעד? כן. אתה יכול לחזור רגע למה מה שעמית אמר לא נכון? כאילו אחרי שעשית... שהלימיט של הגבול העליון של הסדרה של הסכום הוא בהכרח קטן שווה מהלימיט סוג של AN והלימיט סוג של BN, כאילו למה אתה לא יכול להגיד אז שזה בטח שזה יותר גדול מהגבול העליון של AN ועוד הגבול התחתון של BN? למה שאני אוכל להגיד את זה? לא כך כאילו, הדבר הזה יותר גדול מהדבר הזה וגם יותר גדול מהדבר הזה כאילו. אני רוצה לדבר על שני הדברים האלה, כן? כאילו, מה שאני יודע עכשיו זה שאיזשהו X קטן שווה מ-Z, וגם שאיזשהו Y קטן שווה מ-Z. מה אני יודע על... צודק. צריך... אפילו שיקולים זה יותר מסובכים. שוב, אני מתלבט אם באמת שנסתכל על המקרה השני, שבו אין תת סדרה כזו משותפת, אולי כבר נבין שלא מצליח לחלק למקרים שיש את הסדרה או אין את הסדרה, ואפשר לטפל בזה ככה בבת אחת. אלעד, אתה יכול לחזור עוד פעם קצת על הרעיון ההוכחה, לא כל כך הבנתי עדיין, בגלל מה שעמית וגיא העלו, הבנתי למה זה לא שווה, אבל הרעיון של ההוכחה פתאום לא מסתדר לי. שוב, אני מסתכל על תת סדרה, אם יש תת סדרה משותפת ל-AN ול-BN, בסדר? למשל, בדוגמה שרשמנו, זוגיים, חלקים ב-3, יש אתם מתחלקים ב-6, אז לפי המשפט שאומר שאם הסדרה מתכנסת לגבול, גם כל תתי הסדרות שלה מתכנסות לגבול, אני יכול להסיק שהסדרה הזאת עם אותו אינדקס IN, שהוא גם תת סדרה של ALN וגם של BMN, מתכנס לגבולות האלה. מצד שני, זה תת סדרה של הסכום הגדול, אז הגבול שלו, שזה הסכום של הגבולות, קטן יותר מהגבול העליון, לפי ההגדרה של גבול עליון, מה שרשמנו בשורה הראשונה. אבל מה שאני אומר זה כאילו מקרה אחד, שיש תת סדרה כזאת. אני אומר, המקרה השני, שאין בו תת סדרה, אולי בכלל יוביל אותנו בדיעבד להוכחה, שתעבוד גם למקרה הראשון, ולא תדרוש... חלוקה למקרים. אני אמרתי, מסתכל פה, רואה A, רואה B, קודם כל מה קורה אם יש אותה אחת, שנוכל להשתמש בה ולהכניס את כולם, את כל הביצים בסל אחד. לא תמיד חייב להיות ככה, וזה בעצם מה שאומר המקרה השני. נסתכל עליו עכשיו וננסה להבין איך אנחנו תוקפים אותו, כן? כאילו המקרה השני, אם לא קיימת איזושהי תת סדרה משותפת, הכוונה היא שלמעט אולי מספר סופי של איברים, מספר סופי של איברים תמיד לא מפריע לנו, ל-ALN ול-BMN, מבחינת האינדקסים, אין אינדקסים משותפים. לא יודע, LN זה זוגיים, BN זה מתחלקים ב-5. אין להם... לא, זה לא טוב. LN נגיד זה... ראשונים ולא ראשונים. MN זה ראשונים למשל, כן. שאף אחד מהם הוא לא זוגי.
אין להם חוץ מהשתיים שום דבר משותף. באופן כללי, אם יש לי רק מספר סופי של איברים שיש להם אינדקסים משותפים פה ב-MN ו-LN, אני לא יכול לומר שיש לי תת סדרה שמשותפת לשניהם, ואז אני חייב לעבוד אחרת. מה שאני שוב פה אומר, בואו נסה להוכיח את זה, משום מה מרגיש לי, אבל נעבוד ונראה, שמה שנוכיח פה גם מתאים למקרה הראשון, ובסוף לא יצא חלוקה למקרים. אז למעט מספר סופי של איברים, החיתוך בין האינדקסים LN לאינדקסים MN הוא ריק. ככל שאני מריץ את זה בראש, כנראה שלא צריך לחלק למקרים, אבל ככה זרם לי. אז מה אני עושה פה? בואו נסתכל על הסדרה שנותנת לי את המקסימום, אוקיי? ה-ALN הזאת. ובואו נשאל את עצמנו, מה קורה כשאני מכניס אותה פה, בגבול הזה. אז באמת, נתבונן בתת הסדרה. ALN. ועוד BLN. פוגע בו. יפה. חולבלה. BLN. שוב, זו שנתן את המקסימום של A, כן, הגבול העליון. אני לא יודע ש-BLN היא מתכנסת. אף אחד לא מבטיח לי שאת הסדרה מתכנסת. אבל מכיוון שהסדרות חסומות, גם כוונה הסדרות זה A ו-B, אז כל תתי הסדרות שלהן גם חסומות, ולפי בולצאנו ויירשטרס, נשמעתי עם השם הכי מפחיד בקורס נראה לי, היה לו משהו יותר גרוע? לפי בולצאנו ויירשטרס, יש ל-BLN, יש לסדרה הזו, תת סדרה מתכנסת, אפשר להסתכל אפילו רק על ה-BLN, סבבה, אפילו לא דחוף לי ה... ALN, אבל זה סכום של שם מסכן שניהם. תת סדרה מתכנסת, בואו נסמן אותה באותם הסימונים כמו קודם, AIN ועוד BIN. אני אומר יותר מזה, אנחנו ניקח אותה, כן, יתרה מזאת, ניקח איזושהי סדרה של, תת סדרה של אינדקסים, ככה שה-BIN מתכנסת. ALN היא כבר יודע שהיא מתכנסת, אז אני לא צריך לקחת את הסדרה של ה-A בעצמה כבר מתכנסת. BLN עושה לי בעיות, לא מבטיחה לי שהיא מתכנסת, צריך אותה קשה להשגה, בשבילה אני אקח סדרת אינדקסים שהיא עצמה תתכנס, כן? אז אולי כדאי לדייק יותר, מכיוון שסדרות חסומות, לפי בולצאנו ויירשטרס, יש הסדרה הזו, תת סדרה מתכנסת, אז במקום הסדרה הזו של הסכום, אני אסתכל על הסדרה BLN, היא עושה לי את הבעיות, בה אני אטפל, יש לה תת סדרה מתכנסת, BIN. אז בואו באמת. אלעד. על הסדרה. מה זה, אומרים משהו? ALN לא בעייתית, אתה יכול לחזור? כן, כי ה-ALN אמרתי שהיא זאת שמתכנסת לגבול העליון. לא, אני יודע שיש גבול. BLN, אף אחד לא הבטיח לי שיש לה גבול, אז ב-BLN אני צריך לטפל. עכשיו, אני יכול להסתכל על הגבול של הסכום הזה, בואו נרד קצת שכולם יראו, כל אנשי הצ'אט מסתיר לי, זה לא יפריע להם. עכשיו אני יכול לעשות אריתמטיקה. למה עכשיו אני יודע ששתיהן מתכנסות. AIN מתכנסת כי היא תת סדרה של ALN שהיא מתכנסת, ו-BIN מתכנסת כי אני יודע שככה בחרתי אותה. לפי בולצ'אנו, לפי בולצ'אנו ויירשטרס. אז יש לי פה גבול AIN ועוד גבול BIN. עכשיו AIN מתכנסת לאותו מקום שאליו מתכנסת הסדרה האימא שלה, מתכנסת ה-ALN. ולכן אני יכול לומר שהיא מתכנסת לגבול העליון. לאן BIN מתכנסת? וואלק לא אכפת לי. מה שאכפת לי זה שמהגדרה של גבול תחתון, היא מתכנסת למשהו גדול יותר מהגבול התחתון.
עכשיו זה קטן יותר מהגבול העליון כהרגלם של גבולות עליונים. הם תמיד יותר גדולים מהגבולות החלקיים האחרים. אני אכניס את זה פה. עכשיו שימו לב שוב, מה הנימוקים בכל מעבר פה? זה כי זה גבול עליון. הוא גדול יותר מכל גבול חלקי. זה אריתמטיקה. זה נובע משני דברים. לים של AIN שווה לגבול העליון, כי AIN היא תת סדרה של ALN, שמתכנסת לגבול העליון. לים של BIN גדול שווה מהלים התחתון של BN, זה ההגדרה של גבול תחתון, שיותר קטן מכולם. עכשיו אתם רואים, כמו שאמרתי, עם קצת רצון וקצת יכולת, לא באמת צריך את החלוקה למקרים. גם אם יש סדרה משותפת וגם אם אין, מה שרשמנו כאן עובד. וזה הגיוני, אם השאלה, לא זוכר כמה היה רשום שם, 15 נקודות, 10 נקודות, לא צריך עכשיו מגילה. כן, הגיוני שהפתרון הוא יחסית סביר, בדיעבד אפשר למחוק את כל מה שרשום פה. אלעד, יש לי שאלה. יכול להישאר רק עם זה. מה, נמחק? לא, לא למחוק, אלעד. בוא נמחק. מה, לא? לא, אל תמחק. ההסבר הראשון בשבילי לפחות היה יותר... אבל הוא לא מחסר לך את כל הסיפור. אם מדויקים, תמחק. אפשר הערה, שזה... מי שרוצה שיחק בראש שלו, מי שלא רוצה שיקרא, זהו. אלעד, אני רוצה לשאול משהו. תשאלי, בסדר, לא צריך ללחץ. אני לא הבנתי משהו. כאילו, אתה בעצם יכול להגיד שכשאתה לוקח תת סדרה של AN ואתה לוקח תת סדרה של BN, מותר לי אוטומטית להגיד שהסכום שלהם זה תת סדרה של AN ועוד BN? אם זה אותם האינדקסים. אני לא... עוד פעם, סליחה? אם זה אותם האינדקסים. כי אותם האינדקסים, אני לוקחת תת סדרה AKN ותת סדרה BKN, ואני אומרת ש-AKN ועוד BKN זה תת סדרה של AN ועוד BN. מותר. סביר לחלוטין, נכון? סתם, לא יודעת, קצת לא יושב. רגע, מה שאלת לי, שוב? יש לי סדרה AN ויש לי סדרה BN. AKN מתכנסת ל-AN ו-BKN מתכנסת ל-BN, כאילו תת סדרה. אז אני רוצה להגיד פשוט ש-AKN ועוד BKN זה תת סדרה של AN ועוד BN. פשוט להשתמש בזה, כי זה פשוט נורא הרבה, נורא פשוט. אז זה אפשר או לא? אז אפשרי, כן, הנה, רד אישר לי. אלעד. את לוקחת אבל את אותם האינדקסים, כאילו, שאלה. אין בעיה. אלעד? כן. מה שאני לא יכול לעשות אבל זה להחליט על דעת עצמי ש-AKN שואפת ללים סופ של AN, ו-BKN שואפת ללים אינף של BN. אני לא יכול להחליט שזה אותם אינדקסים על דעת עצמי. נכון, זה אתה לא יכול להחליט. יש על מה שעשינו פה שאלות נוספות, חברים. לא עושה, אני שואל שאלה אחרת. שאלה אחרת? אני אחזיר לך את המסך. זה, האמת שזה לא שיתוף מסך, אני יכולה להגיד לך. זה משהו שלא מסתדר לי כל כך. תמרי. יש טור הנדסי, שהוא מתחיל מ-N0 עד אינסוף, של 3 חלקי 2 בחזקת 2N פלוס 1. עכשיו זה טור הנדסי, ואני לא מבינה כל כך את הפעולות שאני עושה שם. אם אתה רוצה לך. אני לא יודע מה הפעולות שאת עושה שם, כן, אז קשה לי לחוות דעה. אז זה פשוט טור של 3 חלקי 2 בחזקת 2N פלוס 1. נתלום את זה ונראה. זה הליקס שלנו? כן. עוד פעם, יש לנו טור. מתחיל מ-N0 עד אינסוף. אוקיי. כאילו מה, רוצים... שלוש, מה? רוצים למצוא את הסכום? כן. שלוש חלקי... שלוש חלקי שתיים בחזקת שני N ועוד אחד. אוקיי. בואו נמצא את הסכום. יאללה. אז קודם כל, איזה טור הנדסי אנחנו מכירים? כן, איך נראים טורים הנדסיים שאנחנו מכירים? ואנחנו יודעים לחשב את הסכום שלהם. אז אנחנו יודעים לחשב את הסכום של הטור ההנדסי הבא, כאשר x נמצא בין 1 לבין מינוס 1. סכום, בואו קצת נרד שכולם יראו.
n רץ מ-0 עד אינסוף, מה שלחנו בהרצאה בזהירות, של x בחזקת n זה 1 חלקי 1 פחות x. הרעיון הוא להציג את הטור שלך כמו הטור הזה. איכשהו לסדר אותו ככה שיהיה לך משהו בחזקת n ולא יותר. אז בואו נעתיק את הטור שלנו. 3 אפשר להוציא החוצה, זה מספר קבוע. חוץ מזה, לפי חוקי חזקות, במקום לרשום 2 בחזקת 2n ועוד 1, אפשר לרשום 2 בחזקת 2n כפול 2. כפול 2, סליחה. גם 2 זה מספר קבוע. גם 2 אפשר להעיף החוצה, נכון? נכון. ולפי חוקי חזקות, 2 בחזקת 2n זה 1 חלקי 4 בחזקת n. שזה רבע בחזקת n, אז לפי ה... אני לא פספסתי משהו, שמשהו שיכול להיות, לפי הסכום של הטור ההנדסי זה 1 חלקי 1 פחות רבע. ואם אני לא טועה, אז זה 2. סבבה. פשוט כאילו, כאילו, כי אני שיחקתי עם השתי n ופשוט הייתי... סבבה, הבנתי. אלעד? אני צריך לבין למה שאני יודע, שזה משהו בחזקת n, במקרה הספציפי הזה, כן. נכון. אלעד? כן. יש לי שאלה, באמת שתי שאלות, תיאורטיות בעיקרון. שאלה ראשונה, אני, יש לי כאילו דוגמה על מה אני שואל, אז אני יכול שגם שתף מסך, אז... אלעד, אז אפשר לשאול על מה שעשית עכשיו קודם, לפני שאתה עובר אולי לשאלה הבאה? אני לא רואה את המסך שלך, אבל... לא, את ה... כן, את ה-x בחזקת n שווה ל-1 חלקי 1 מינוס x. נו. לפי מה עשית את זה? מה זאת אומרת? זה... לפי מה זה? הוכחנו את זה בהרצאות. ממש חישבנו את את הגבול של הסכום. אוקיי, לא משנה, התבלבלתי. כן, כן. אלעד, אז מתי זה המשחה של 1 מינוס q בחזקת n פלוס 1 חלקי 1 מינוס q? זה כשהסכום הוא סופי, זה לא כשזה טור. אם זה מתחיל עם n3 נגיד? אז תורידי את ה-n שווה 1, זה n שווה 2 ו-n שווה 0. n שווה... אוקיי, סבבה. כן, רואי. אוקיי. יש עוד שאלות? חכה פשוט. אלעד, אני השארתי את זה כרגיל, אני לא הפכתי את זה לרבע, אני השארתי את זה 2 בחזקת 2n ועוד 1, עשיתי n ועוד 1 חלקי n, יצא לי שמנה היא חצי, עשיתי את זה של החצי, יצא לי התשובה בסוף 3 ולא 2. אז איך זה, כאילו, מה, איפה אני... מה זאת אומרת? כלל המנה עוזר לך לקבוע האם הטור מתקדם? לא כלל המנה, זה למצוא מנה של סדרה הנדסית, זה an ועוד 1 חלקי n. ולי יצא שלי חצי, נגיד, אם אתה תעשה עכשיו את המנה, הוצאתי את השלוש החוצה, יצא לי 1 חלקי 2 בחזקת 2n ועוד 1. אז עשיתי 1 חלקי 2 בחזקת 2n ועוד 1 כפול 2 בחזקת 2n, סליחה, 1 חלקי 2 בחזקת 2n ועוד 2. 2n זה לא טוב. למה? זה לא העבר הקודם. המעריך פה קופץ בקפיצות של 2, נכון? תציב n שווה 1, תקבל במעריך 3, תציב n שווה 2, תקבל 5, תציב n שווה 3, תקבל 7. שיט, נכון. איי, איי, איי. תודה. כיף. יש לי גם שאלה על זה. נכון עשית שזה שווה ל-1 חלקי 1 פחות x, אז מתי שמים את שאומרים שזה שווה ל-x חלקי 1 פחות x? אם זה מתחיל מ-1, אבל אפשר להגיע לזה מהנוסחה הזאת. אני אישית, הגדעה שלי זה שכדאי לזכור כמה שפחות נוסחאות. להכיר נוסחה אחת ולדעת שאפשר ממנה לעשות הרבה דברים. אז כמו שמי ששאלה מקודם, אם היה לי, אבל נניח מלדת n שווה 2, אז אתה אומר שיכולתי גם להשתמש בנוסחה שאתה כתבת. נתחיל מ-0, פשוט להוריד את שני האיברים הראשונים, 0 ו-1. סבבה, תודה. שואל למישהו שאלה על זה? כן, האמת. אלעד, אם אני כבר זוכרת את הנוסחה שאפשר לעשות בעצם
x בחזקת האינדקס שאני מתחילה ממנו, חלקי 1 פחות x. אני יכולה להשתמש בה? בסדר. טוב, אלעד, אז... כן, נורי, תשאל. פשוט שאלה. בחישוב גבולות, בעניין, אני אשתף את המסך, אני פשוט רציתי לדעת, באופן כללי, מתי אני יודע שאני צריך להפסיק לפשט, נגיד, בעניין שורשים, נגיד פה, בשאלה א', סתם כדוגמה, מתי אני יודע שאני צריך להפסיק לפשט, ואני יכול להוציא חזקה גבוהה, ומתי אני לא יכול לעשות את זה, ואני צריך, נגיד, לכפול בצמוד, או... כי פשוט אני אגיד לך מה, בבוחן של ארז בהנדסה, ראיתי שהוא גם פתר את זה אחר כך, הוא בשלב מסוים בכלל לא עשה כפל בצמוד, פשוט הוא הוציא חזקה גבוהה וחשב את הגבול. עכשיו, כאילו, אם תוכל להגיד איזשהו כלל אצבע, מתי... באיזה סוג של גבולות אנחנו משבשים בלחלק בחזקה הגבוהה? כשיש לי מונה ומכנה ששניהם שואפים לאינסוף, נכון? נכון. אז אם אני מגיע למצב כזה, מונה ומכנה שניהם שואפים לאינסוף, אז אני יכול לחלק בחזקה הגבוהה. פה זה עוד לא צורה כזאת, אז אני חייב קודם כל להכפיל בצמוד. הבנתי, אז אנחנו נבדוק בעצם אם המונה והמכנה באמת שואפים לאינסוף, ואם זה מינוס אינסוף נגיד, זה עדיין לא עובד, אני חייב להגיע עד ש... לא, מינוס אינסוף זה גם בסדר, מינוס זה אפשר להוציא אותה החוצה כמספר קבוע ולהישאר עם אינסוף. הבעיה היא זה כשאתה לא יודע אם זה שואף לאינסוף. הבנתי. רגע, לא הבנתי. רגע, אפשר שתהיה שאלה על זה? כן, בואו. כאילו אומר ש... אני כאילו לא בדיוק הבנתי אז מתי כן מכפילים בצמוד ומתי לא. כאילו רק אם שניהם שואפים? לא בדיוק בטחתי. רואים סכום עם שורש מכפילים בצמוד, זה קודם כל. אבל זהו, אבל באמת ארז, סוג של להוציא את החזקה המשותפת בתוך השורש איכשהו, בלי לעשות שום מניפולציה אלגברית לפני. זאת השאלה שלו האמת, הנה, הכינותי מראש. אפשר לפתור אותה פשוט, אלעד? מה זה? פה, הוא בכלל לא עשה כפל בצמוד. הוא לא צריך צמוד. אין פה סכום עם שורש. יש לך שורש על הכל. הנה, מה זה? יש לך שורש על הכל, כמו שאתה עושה. רגע, אז מתי כן מכפילים בצמוד? כי אני הבאתי את זה כאילו. רשמנו מפורשות את הדברים האלה בתרגול הרלוונטי, אם אני לא טועה זה תרגול 4, תחפשו אותי שם. Okay. אם יש סכום עם שורשים, אז מכפילים בצמוד. לא, אבל תשים לב, נגיד פה, אוקיי, הוא אמר לחלק בN בריבוע, אוקיי? אחרי שחילקתי בN בריבוע, אני יכול להכניס את זה בפנים, יכול כאילו לחשב בנפרד בלי השורש העליון, וכן יש לי בתוך השורש הזה, כן יש לי פה איזשהו צמוד. כן יש לי פה סכום. סכום בעייתי? סכום של אינסוף פחות אינסוף? משהו שאנחנו לא יודעים לחשב את הגבול, צריכים לעשות עליו איזה שם טריקים? זהו, זאת השאלה. אם יש לכם סכום עם שורשים, אז מכפילים בצמוד. איך היית פותר את זה, אלעד? שוב, אני רואה רק ביטוי של N. יש עליו שורש, זה לא מלחיץ אותי, זה עדיין ביטוי של מעלה מסוימת עם N. אז אנחנו באמת מסתכלים על חזקה הגבוהה. אני פתחתי פה, תסתכלו תרגול 4, כתוב בעמוד 5, כשאנו רואים סכום או הפרש עם שורש, נכפיל בצמוד. רשמתי את זה ככה, מפורשות. אין פה, בשאלה שאתם מראים לי עכשיו, סכום. יש פה רק שורש אחד גדול. לא, אבל כאילו אתה מתעלם ממה שיש בפנים, לכאורה. בפנים? מה בפנים? מה הבעיה בפנים? שורש ועוד משהו. או שצריך להיות הפרש. אם זה היה בעייתי. אם זה היה... כאילו אם זה היה הפרש? זה היה בעייתי. כלומר, אם זה היה הפרש, כלומר שורש פחות משהו, זה היה בעייתי? אלעד. אם זה היה גבול שאני לא יודע לאן הוא שואף, אני לא יכול להגיד בשלוף, הייתי צריך לעשות משהו. אבל פה אני לא צריך אפילו לחלק בחזקה הגבוהה, כאילו, אני רואה שזה אפס פה. אני רואה שזה שואף לאינסוף, אם אני לא מפסס פה משהו, אם אני מסתכל על השאלה. לא, זה לא שואף לאפס. אתה צריך לחלק את זה. זהו, צריך לחלק את זה, סבבה. אז כן, אז אם יש לי מכנה, אם יש לי מונה ומכנה ששניהם חזקה, אני מחלק בחזקה הגבוהה. כלומר, אם היה הפרש לכאורה, אז אתה אומר... מה זה? אני אומר, זה הטריק הראשון בספר. נכון, אני מסכים, אני רק אומר, לא הצלחתי להצביע מתי זה לא עובד. אם היה הפרש, לא הייתי יכול לעשות את זה? אם היה פה, ממש בין השורש הפנימי, לפלוס בי אין בריבוע. אם היה שם הפרש, נגיד מינוס. כמה אפשר לעשות את זה?
גם היינו מציעים חזקה גבוהה? הבעיה מתחילה כשיש לי סכום עם שורשים שאני לא יודע לאן הוא שואף בסך הכל. בדוגמה, בשאלה השנייה שראית, בדף שיש מאחורי הדף הזה, כן, הנה, פה. אז יש סכום עם שורשים. פה, הנה. זה משהו ששואף לאינסוף? פחות משהו ששואף לאינסוף, זה גבול בעייתי. הבנתי. אז נגיד גם אם כן, גם אם נגיד לא ראיתי את זה והתחלתי להוציא חזקה גבוהה וראיתי שאני מגיע למשהו לא הגיוני, אז כנראה שזה לא עובד וכאילו במקרה הכי גרוע אני אומר. שוב, חזקה גבוהה זה 6 מונה ומכנה. הבנתי. השאלה השנייה שיש לי היא גם ממש נמצאת פה בסעיף ב', איך אני יודע את, את הדיוק ברמת ה... נגיד אם אני רוצה להשתמש בסנדוויץ', אוקיי? אני רוצה להקטין ביטוי או להגדיל ביטוי. איך אני יודע מה רמת הדיוק שאני יכול לעשות את זה, ומתי זה כבר פסול? כאילו, מתי אני לא יכול להגיד פה את מה אתה עושה. דיברנו גם מפורשות, כשעשינו בתרגול למה לא טועה 5 סנדוויצ'ים, היה לנו 3 סוגים, ואחד מהם היה מפורשות הדבר הזה, שורש אני, של משהו בחזקת N ועוד משהו בחזקת N, והסברנו בדיוק מההתחלה ועד הסוף, מה אנחנו עושים בגבולות מהצורה הזאת, כי כמו שאמרתי אז, ומן הסתם בצדק, אוהבים לשאול את זה. אני לא מבטיח שיהיה זה אצלנו במבחן, כן, אל תקחו את זה להבטחות. לא במבחן ולא בבוחן, אבל זה שאלות שמופיעות לא מעט ואוהבים לשאול אותן. מה אתה עושה פה? אז שוב, רשמנו הכל מפורשות, זה גם הכל מוקלט, כי אתם בכלל יש לכם את זה בכל הפורמטים האפשריים, לשמוע את זה שוב. אנחנו מעיפים את כל הביטויים הגדולים, חוץ מה... בשורה התחתונה, עוד לפני מה עושים. הגבול זה הבסיס הגדול, פה זה 9. איך אני מגיע לזה? מצד אחד, משהו יותר קטן שואף ל-9. אני מעיף את שער המחוברים, נשאר עם 9 בחזקת N, וזה פשוט 9. מצד שני, אני הופך את כל המחוברים ל-9 בחזקת N. זה יותר גדול. ואז זה גם 9. יותר גדול כי הגדלתי אותם, וזה גם שואף ל-9. אבל פה כאילו, היה לך אינטואיציה. זה לא 3 כפול 9 בחזקת N? מה זה? זה לא 3 כפול 9 בחזקת N, ואז כאילו... זה שורש שני של 3, שואף ל-1. כן, אז, אבל אתה אמרת כאילו להפוך את כולה, אוקיי, סליחה, הבנתי. בסדר, תרגול 5, זה מתחיל בהסבר בעמוד 1 וגולש לעמוד 2. זה ממש רשום מפורשות, בדיוק, כאילו, ממש כאילו, בהאכלה בכפית. יש דברים שצריך לחשוב בהם, וזה לא, לא אחד בהם. אחלה, מעולה. צריכתי פה שתי דרכים אפילו לפתור את זה. סבבה. אלעד, אפשר להגיד ש9 בחזקת N גדול מעין סתם ככה בלי להוכיח? במקרה הזה נגיד? כן, כי זה רק חלק קטן מהשאלה, אפשר להסביר בעוד חצי משפט, כן? כי היה דברים דומים שניקול עשתה, ואז היא הוכיחה עם אינדוקציה שזה יותר גדול, אז מיותר פה? אני לא יודע אם צריך פה, תראי, זה אינדוקציה זה כלי טיפה כבד בשביל זה. רואי, תשאיר את התמונה. אוקיי. אם רוצים להשקיע, אז אפשר לעשות זה באינדוקציה, אבל אפשר להגיד בחצי פה. כן, להגיד 1 קטן מ9. עכשיו, בכל שלב, אני ל-1 מוסיף רק 1 כל פעם, 2, 3, 4, ו-9 אני מכפיל ב-9. ברור שזה יותר גדול, כאילו. אלעד, אפשר לעשות את זה עם כלל המנה? את הדבר הזה, כלל המנה של סדרות? כלל המנה של סדרות, כן. לא. על בית? איך זה ידור? למה? אני... נראה לי הוא התכוון לחסום ואז כלל המנה משני הצדדים, לא? לא, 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 לא. לבדוק, הרי כלל המנה... נתקע עם כלל המנה. לא, למה? אני גם עשיתי ככה. גם אני עשיתי עם כלל המנה. ויצא לי באמת 9, כאילו. גם לי. מה? ממש למדנו שיטה לזה פשוט עם סנדוויץ', אבל... סליחה, עכשיו הבנתי למה אתה מתכוון. כלל המנה, הכוונה, במקום שורש איני, להסתכל על המנה. נכון, תראיתי את השלישי בכלל, בדיוק. הבנתי, סבבה. לא, אני בתחילה חשבתי כאילו להגיד, האם המנה שואפת ל-1 או קטן מ-1, לא הבנתי מה אתה רוצה. לא, אני אתייחס לביטוי שכאילו בתוך השורש, כן. לבדוק לו AN ועוד 1 חלקי AN, ואז כאילו שורש N ישאף לו אותו דבר. תראה, אמרנו את זה בהרצאה, אז אפשר להשתמש בזה. אבל זה בוודאי הדרך ה... זה פחות מועדף עליי, כן? זה משפט שאמרנו בהרצאה ככה בחצי פה. אבל אם זה היה בהרצאה, אז אפשר להשתמש, כן. טוב. אלעד, בסעיף ג' אם אנחנו כבר פה, אתה יכול להגיד, יש לך רעיון איך אנחנו נפתור את זה אולי עם סנדוויץ'? יש אפשרות? את שאלה 1 ג'. כן, אני
כאילו כשאת חוסמת את זה, אני מקבלת כאילו בין 0 ל-1. אז תקבלי שהסדרה החסומה היא בין 2 ל-2. ואז 1 חלקי N, 1 חלקי N היא הפסה, כפול חסומה. כך הפסה. הייתי אולי מוציא קודם 1 חלקי N החוצה, או שזה לא... כן, זה מה שאמרתי. לא יעזור. אולי זה מה שאתה עושה כאילו, לא? כן, זה מה שצריך. כאילו, זה הפסה, זה מה שהיא אמרה. זה בול מה שהיא אמרה. אז סבבה. אחלה. הייתי מוצא 1 חלקי N, הפיסה כפול... אפשר לעשות את זה אלא, להפריד את זה ולהגיד זאת סדרה, זאת סדרה. שמע, אם שתיהן מתכנסות בדיעבד זה מותר, נכון? כן, אבל בדיעבד רק, אם נגיד לא, אבל אתה לא מחשב עכשיו, אתה לא אומר, אוקיי, הוצאתי 1 חלקי N, אז הפיסה כפול חסומה, וואלה זה הפיסה, אבל אם עכשיו אחרי שהוצאת, זה לא מתכנס. להוציא גורם משותף תמיד אני יכול, מה? אני לא מחשב לו עכשיו נשאר את הגבול. אני אומר, קודם כל תוציא 1 חלקי N, גורם משותף, ואז נראה לי יותר קל להסתכל עליו. על מה שעושים פה כאילו. ואז מה שנשאר, לנסות באמת לטפל בו. זה לא בדיוק סדרה חסומה, זה לא נכון, אבל אני מאמין שהיא שואפת לאינסוף מספיק לאט, כדי שאחד חלקי N תיקח אותה לאפס או משהו באזור. אז משהו צריך לרשום, כן? אתה רוצה שנפתור את זה, אז נפתור, אבל... אולי תפתור באמת. כן, תפתור. סנדוויץ' גם יעבוד פה, לא? כאילו, נראה לי זה מה שאני חושב על הפחות. רגע, שנייה. אני אפסיק את השיתוף. זהו, תתן לי. בבקשה. לא חסומה כי זה הטור ההרמוני, לא? כן. בעצם מה שקשור בתוך הסוגריים. רגע, אז חשבו את הגבול, רגע, למה זה לא כותב? עכשיו זה כותב, למה זה לא עברית? עכשיו זה עברית. חשבו את הגבול הבא. limit n שואף לאינסוף של 1 חלקי n ועוד 1 חלקי 2n ועוד 1 חלקי 3n וכו וכו עד ל-1 חלקי n פחות 1 כפול n ועוד 1 חלקי n. בסדר? בריבוע. בריבוע, כן. טוב, אז קודם כל אני אומר, מה שנעשה זה בואו נוציא 1 חלקי n החוצה. ואז הסכום שנצטרך לאכול יהיה קצת יותר פשוט. זה יותר קל לעיכול. עם 1 חלקי n. ומה שיש לנו פה, 1 ועוד חצי, ועוד שליש, וכו וכו, ועוד 1 חלקי n פחות 1, ועוד 1 חלקי n. זו דרך אחת. דרך שנייה לעשות אולי טיפה להגדיל את זה, או להקטין את זה, ולקבל איזשהו טור טלסקופי, כי הרי את זה אפשר לפרק, נכון? ל-1 חלקי n פחות 1 חלקי n פחות 1. את אלה אי אפשר לפרק, אבל אולי אם טיפה מגדילים ומקטינים אז אפשר, בכל מקרה זה לא מה שאני אנסה לעשות. עכשיו כמו שאמרו פה יפה, זה 1 חלקי n שואפת לאפס, אבל זה אי אפשר להגיד שהיא חסומה. להפך, היא לא חסומה, היא שואפת לאינסוף. דיברנו על טורים, והראינו שהטור ההרמוני, שזה הססך שלו, עד 1 חלקי n, הוא מתבדר. הדבר הזה שואף לאינסוף. אז הפיסה כפול חסומה ככה סתם, לא יעזור פה. צריך לנסות איכשהו להקטין את זה על ידי משהו שחודים בוודאות, שגדול יותר ממנו, אבל כפול 1 חלקי n הוא ישף לאפס. אז עכשיו זה לא בוחן שלנו, נכון? לא. אז אני לא אומר שאי אפשר לפתור את זה בכלים שלנו, מה שישר קופץ לי לראש, זה ש... 1 חלקי n הכל, לא? מה זה? אפשר לרשום 1 חלקי n הכל, כאילו להקטין את זה, את הביטוי. זה לא יעזור לך, רועי, אתה צריך לחסום את זה מלמעלה. אז 1 חלקי 1. תתנו לילד לפתור, מה אתם אומרים? אני... הכיוון שלי זה שהדבר הזה, למרות שהוא שואף לאינסוף, הוא אפשר להסביר למה הוא יותר קטן, למשל, משורש n. בסדר? לאו דווקא שורש n. זה מה שאני אכוון אליו, אבל אפשר לנסות להסביר את זה באמצעותו, ואז כשיש לי את זה כפול זה, זה כבר שואף לאפס. זה בסך הכל המכנה זה שורש n. ובסך הכל זה שואף לאפס. כלומר, נסות להסביר למה, למשל, כן? הדבר הזה
קטן יותר משורש N. עכשיו, מה שרציתי להראות זה שידוע פחות או יותר מבחינת סדר גודל, מבחינת כמה מהר, כמה גדול זה שואף לאינסוף. הססך של הטור ההרמוני זה איזשהו משהו לוגריתמי. כן, אם רושמים בגוגל. אני לא זוכר בדיוק מה הקירוב האסימפטוטי הזה, אבל זה, אם כבר אמרתי, זה מעניין אותי, אז אני רושם בגוגל טור הרמוני, נראה אם אני צודק או שאני סתם מדבר שטויות. כן, יש פה, נכנסתי לערך הוויקיפדיה, יש לי טור הרמוני, יש פה, זה דומה ללוגריתם טבעי, כן, אם אתם מסתכלים, לא יודעת, תחפשו גם אתם, אני משתף רק את ה-X, כן, לא את ה... שנייה, אולי אני אשתף את זה גם איתכם, שנייה, פוס משחק. רגע. רגע. שנייה. אני אשתף את זה גם, ואז תראו למה אני מתכוון. אז רגע, אלעד, איך כן פותרים את זה בדרך שאנחנו... יש לנו כלים, כאילו? רק סנדוויץ'? אז זהו, צריך לנסות להסביר למה זה קטן יותר מזה. אז תראו למשל סתם, אני אשתף שיש לך את המסך באמת. שר סקרין, בסדר, כל פעם אני אעשה לעשות לו מינימייז, אבל יש לנו קטע למחשב, אז הוא לא יכול לעשות מינימייז. הנה זה. זה ערך הוויקיפדיה של הטור ההרמוני או הסדרה ההרמונית, whatever. אז פה יש טיעון יחסית פשוט, לא ניכנס כרגע לעומק, שמסביר למה הסכום החלקי, כן, עד ל-n, קטן יותר מלן. ואז אני יכול להחליף את זה בלן, ולן חלקי n זה שואף לאפס. את זה אפשר לעשות עם עיבוי או לא יודע, משהו כזה, מנה, נערף. בכלים שלנו, אם אני שנייה חוזר ל-leaks, אז אני מתלבט אם יש משהו פשוט. יכול להיות שאני, כאילו, ברור לי שזה גם נכון. יותר קטן מזה. השאלה היא כמה מסובך יהיה להוכיח את זה. כן? באינדוקציה אולי, אני לא בטוח. אולי להחליף חצי מהאיברים. מה? דבר איתמה. לא ניסיתי, אבל אולי להחליף חצי מהחצי עד הסוף באיברים הראשונים. לא הבנתי, להחליף את איזה איברים במה? מהחצי של הסכום עד הסוף, באיברים הראשונים מההתחלה עד החצי. את כל זה להחליף ב... כאילו מה שמעתי בכחול? מהחצי של הסכום של הסדרה, להתחיל להחליף את זה באחד ועוד חצי ועוד שליש עד החצי. אוקיי, ולמה זה... למה זה יעזור לנו? לא, זה יהיה ביטוי יותר גדול בעצם. זה יישאר איתנו גם רק, עדיין יישאר לי סכום, כן? הרעיון הוא לנסות להיפטר מהסכום. לקחת את הסכום ולהסביר למה משהו יותר גדול ממנו, כן? אז כאילו למשל בחרתי שורש N, אז נשאר להסביר למה ומדוע הסכום הזה קטן יותר משורש N. לא, אבל איך זה נכון? כאילו, לפי אינדוקציה זה לא ממש עובד. שוב, אני לא... יש פה שני דברים. למה זה נכון ואיך מוכיחים את זה? זה נכון. אוקיי? זה נכון? אולי אני סתם מגזים. אלעד, אני עשיתי עם דריכלה, אפשר? ואז זה באמת יוצא אפס. דריכלה? מה זאת אומרת? דריכלה זה מבחן של טורים. נו, וזה סוג של טור פה. לא, למה? זה גבול של סדרה. אבל אם אני אוכיח כי כאילו יש פה יורדת כפול חסומה, אי אפשר איכשהו להשתמש בזה? שוב, מה חסומה פה? האחד חלקי, כן. ומה יורדת? והאחד חצי שליש זה יורד. מה, אבל זה סכום כאילו. כן, נכון. זה לא יורד. לא יודעת, אני מנסה להלטר. תוסיפי פה עוד דבר, זה יגדל, נכון? זה לא יורד. לא, שוב, אני אומר, בכלים שלנו אני לא מוותר ככה מהר, אבל... אם זה לא אצלנו, יכול להיות בוודאי שדיברו על הקירוב הלוגריתמי הזה של הטור ההרמוני, ואז אם אפשר להחליף את זה בלוגריתם, אז לן n חלקי n, די בקלות אפשר להסביר למה זה שואף לאפס, n שואף הרבה יותר מהר מהלוגריתם, בכללי פולינום מנצח לוגריתם. האם שוב, בכלים שלנו אפשר לעשות משהו אחר, האם זה קטן יותר
משורש N, אולי מי, לא יודע מה, משני שורש N, העיקר שמשהו שיתכנס, כן? אולי שורש N לא מספיק, אבל שני שורש N כן עובד. אם אמרתם, ניסיתם שורש N וזה לא יסתדר. כן, בדקתי עכשיו שלושה איברים ראשונים שלא עובד. כן, שורש N לא יעבוד, אבל נראה לי פעמיים יעבוד, נכון? משהו שיותר גדול ממנו, ועדיין ביחד עם אחד חלקי נשאף לאפס. ואז את זה נסות להסביר, או באינדוקציה, או בלהעביר אגפים איכשהו, או משהו כזה. אני אומר, כיוון לנסות כיוון אחר בכלל, זה לנסות איכשהו להפוך את זה למשהו שהוא כן טלסקופי. כן, להקטין אותו, סליחה, להגדיל אותו, למצוא משהו גדול יותר, שהוא טלסקופי, כל האיברים פה יבטלו אחד את השני, ומה שישאר יישאף לאפס. אם מצאנו משהו גדול יותר ששואף לאפס, אז גם הסדרה שלנו תישאף לאפס. כן, זה סנדוויץ'. אפשר לעשות עכשיו על עוד דרכים, אבל ברירת המחדל פה לפחות, מה שאני הייתי עושה עם הידע המתמטי, מה לעשות, יותר רחב שלי, זה להפוך את זה ללן אין, ואז ישר בקלות זה שואף לאפס. אבל זה משהו שאנחנו בקורס שלנו, עם הסילבוס שלנו, לא אמרנו. נכון? אז אם רוצים די אחר, צריך להיות טיפה יותר יצירתיים. אני מאמין ש... אפילו שתיים בחוץ. אפשר להגיד שכל זה זה N חלקי N בריבוע. כי N בריבוע זה האיבר הכי קטן, ואז... לא, אבל שוב, אני רוצה למצוא סדרה גדולה יותר ששואפת לאפס. בשביל להשתמש בסנדוויץ'. אם את N באחד, אז אפשר איכשהו להגיע לנוסחה הזאת שהופכת לטור טלסקופי, לא? אני אומר, האיבר הזה באמת אומר, בוא תפרק אותי לשניים. אבל האיברים האחרים לא כאלה מתפרקים, כן? אז צריך לנסות לראות מה אפשר לעשות עם האיברים האחרים. אלעד, אולי אפשר להעביר את כל המקומות האיזוגיים לבא, לאחד לפניהם, כאילו למקומות האיזוגיים, נגיד... את שליש להפוך אותו לחצי, את חמישית להפוך לרבע, ואז יש לך שתי סכומים של סדרות הנדסיות. למה הנדסיות? כי במקומות האיזוגיים זה אחד, באחד חצי רבע, וגם במקומות הזוגיים זה יהיה לך חצי, רבע, שמינית, שישית. סליחה, זה לא הנדסי. לא, לא, אם זה הסכום שאפשר לחשב, אז היינו מחשבים אותו. אז זה לא הסכום שאפשר לחשב, שוב. אתם רואים עוד סיבה, מבחנים של מקומות אחרים, לפעמים מסתמכים על דברים שאנחנו לא למדנו. אלעד? כן. יש לך אולי איזה שאלות טובות שיכולות לכוון אותנו, אפילו מה שאתה יכול להמציא בראש כאילו על תתי סדרות, סדרת נסיגה, כל מה שרלוונטי לבוחן? השאלות משיעורי הבית, מבחנים קודמים, הם בסדר. חזרנו על השאלות מהשיעורי הבית, אבל לא יודע, אולי יש לך עוד איזה משהו טוב ככה לתת לנו. אנחנו לא מרגישים מוכנים. בסדר, זה הבוחן הראשון שלכם? כן. לגיטימי. לא, אבל אין לך איזה משהו לזרוק לנו עכשיו, אפילו משהו מהראש שלך שיכול לכוון אותנו? לא, אין לי איזו שאלה ספציפית. כאילו, אני יכול להעלות בראשית מה יש בבוחן, וזה אני כמובן לא אומר לכם. אז לא מה יש בבוחן, אבל שאלות מאותו סוג, שיכול לתרגל אותנו טוב. אלעד, יש לי שאלה, אני יכולה? תרגילי בית זה, והמבחנים שאני קודמות זה בסדר גמור. מבחנים של מקומות אחרים זה כבר השלב הבא שבאמת יכול לפספס מבחינת ההכנה. אתה אומר לא ללכת למחוזות האלה של מוסדות אחרים, כי עוד פעם, נגיד אנחנו נתקל בתרגילים כאלה ולא למדנו את זה. אני מעולם לא, גם כסטודנט וגם כמתרגל וגם כמרצה, לא הסתכלתי את מקומות אחרים. אבל חוץ ממה שניקול שלחה לנו, שזה, זה, לא יודעת, שבעה בחנים אולי, יש עוד? אמרתי באחת מסוף ההרצאות האחרונות, זה גם רשום בסיכום, וגם מוקלט הכל, באילו שנים אפשר להסתכל כדי לקחת מבחנים. לא רק אצלנו. לא, אני פשוט בתרגולים שלך, לא בהרצאות הזה, סבבה. לא רק במדמח, אלא גם במתמטיקה. והנדסה? זה לא רלוונטי לנו? הייתי פחות מסתכל. סבבה, אוקיי. אלעד, אני יכולה לשאול שאלה? כן. אז יש לי סדרה, שזה AN, אם אתה רוצה לכתוב את זה, פשוט אני לא, זה, אין לי, כאילו, נקרא את זה מהטלפון. שזה AN שווה, כשאתה מעגל את המספרים שלך כלפי מטה, כאילו זה כמו הערך השלם, אבל למטה, שזה X ועוד 2X ועוד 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 עד 2X, חלקי N בריבוע, וצריכים לחשב את הגבול שלה. זה X.
ככה כאילו השאלה, גם אני שאלתי. לא דברתי, מה הסכום? X ועוד מה? AN שווה ל-X ועוד 2X ועוד עד NX. עד NX, חלקי N בריבוע. חלק, לא X, סליחה, חלקי N בריבוע. כן, רגע, מה? מה? רגע, שנייה. AN. כן. AN שווה ל-E, כתבת, רגע, סבבה, אבל לא, שזה כל הערך השלם זה על האיברים עצמם, על ה-X, על ה-2X, על ה-NX, לא על הכל. באיפה זה, עמית? מישהו שלח לי את זה. האמת ש... רואה קסם של תרגיל. עמית, עשית סנדוויץ' פה? סנדוויץ' ניסיתי, אני כאילו לא סגור, אני רוצה לראות פשוט את ה... כאילו מה, כאילו איך אתה היית ניגש לזה ישר. אז מי שם אולי לדעת עם הדרך שלי. יכול להיות שסנדוויץ' זה הזה. אולי זה מה שאני מנסה בהתחלה, כי באמת הערך שלם תחתון הוא טיפה טריקי. אי אפשר עכשיו להוציא פה גורם משותף X או משהו כזה. בדיוק, בגלל זה. זה לא תמיד עובד. אז אולי יהיה באמת סנדוויץ'. אולי סנדוויץ' זה מה ש... אני עשיתי עם סנדוויץ' בשני הצדדים זה עבד. כן, סבבה. רציתי לדעת אם יש עוד דרך חוץ מזה, אבל... לא, נראה לי סנדוויץ' הכי טוב. כן, באופן כללי, ה-KX... אנחנו יודעים שהוא קטן יותר מהביטוי עצמו, נכון? זה עיגול כלפי מטה. הוא גדול יותר מהביטוי פחות אחד. מה זה ה-X פה אבל? זה פרמטר כאילו? כנראה שלא משנה מה, הוא מקבלים איזשהו גבול שתלוי ב-X. ואז פשוט להחליף את כולם באלה, ומקבלים משהו יותר גדול. להחליף את כולם באלה. מקבלים משהו יותר קטן, ולהסביר למה שניהם שואפים לאותו מקום. זה נשמע לי משהו שמסתדר. אפשר לעשות עוד שלב או שניים לראות את זה. שנייה נעתיק את זה. כאילו בכללי, אם ייתנו לי איזה משהו אם נעלם, אבל בתכלס תמיד זה יהיה כאילו פרמטר, כמו נגיד C זה קבוע, אז זה לא... אבל נגיד פה בגלל ש... טוב, כן. עמית, הייתה פעם שאלה כאילו ממש בהתחלה, שהם עשו שזה תלוי גם ב-N וגם ב-M, ושניהם כאילו מהסדרה, כאילו לא פרמטרים. אבל ממש בהתחלה, וזה הפעם אחת. לא יודעת אם זה... אני חושב ש... בדיוק דיברתי על שאלה כזאת היום, על M ו-N, אבל... אם מחליפים הכל, כמו שאמרנו, אז זה מסתדר. סבבה, זה מה שעשיתי. אז סבבה, אם צריך לפתור, אז למה שאלת? לא, כי כאילו, משהו שם לא הסתדר לי, כאילו, אתה מבין את זה שלפעמים אתה פותר, ואתה לא כזה סבור, כי לא היה לי פתרון לזה. ולא ראיתי עוד דרכים. אז... זה נשמע לי בסדר. בעיקרון... אתה יכול להסביר את זה? ערך שלם, אין כל כך איך לאכול אותו מעבר ללעשות לו חסמים. אפשר טיפה לשחק איתו, כן, אבל... זה לא שאפשר לפרק, כמו שאמרתי, ערך שלם של 2X, זה ערך שלם של 2 כפול ערך שלם של X. זה לא תמיד נכון, כן? צריך מאוד להיזהר. מה שקורה פה ספציפית, אז שוב, ערך שלם תמיד נמצא, אם זה תחתון, מתחת למספר ומעל המספר פחות אחד, זה עיגול כלפי מטה, זה אף פעם לא יורד יותר מאחת. ולכן אני יכול לחסום כל אחד מהביטויים מלמעלה לידי הביטוי עצמו, מלמטה לידי הביטוי עצמו שהורדתי לו מינוס אחד בכל פעם. אז כאילו עכשיו, אם אנחנו שנייה מסדרים גם את האגפים האלה, פה מה קורה? או אפילו פה את צריך לראות. אני יכול להוציא X גורם משותף, נכון? ולקבל למעלה סכום של סדרה חשבונית, 1 ועוד 2 עד זה, חלקי N בריבוע. פה, כמה פעמים יש לי את המינוס 1? יש לי N פעמים, נכון? אז פה אני יכול להגיד שקודם כל יש לי X, אני עושה את זה באנגליש, יש לי X ועוד 3 נקודות ועוד NX פחות N חלקי N בריבוע.
אל תנוציא גם x מינוס 1 גורם משותף, לא? לא, זה לא ש-k הוא כפול כל ה-x מינוס 1. זה k כפול ה-x והמינוס 1 בנכלל. ומה אנחנו בעצם מקבלים כאן? אין לי מקום כבר לכתוב את זה, כן? גם שאני קמפל לא נראה את זה בכלל. הביטוי שלנו, אני עדיף לכתוב צד צד בנפרד, אבל לא נורא. קטן יותר מ-x כפול זה. וגדול יותר מ-x כפול זה פחות, מה זה n חלקי n בריבוע? זה 1 חלקי n. עכשיו ברור ששני האגפים שואפים לאותו דבר, כי זה שואף לאפס. ואז לפי סנדוויץ' נקבל את הגבול. למה זה שואף? צריך לרשום פה סכום של סדרה חשבונית, לחלק ב-n בריבוע, לראות מה מקבלים, ואז להכפיל את זה ב-x. אם אני לא טועה, יוצא פה חצי, כאילו, כן, חצי x וחצי x. אנחנו צריכים לזכור בעלי נוסחה של סדרה חשבונית לבוחן? אני לא יודע אם הבוחן או המבחן זה יופיע, אבל זה משהו שכדאי להכיר. זה לא משהו כללי. יכול באמת להזכיר? כאילו, נוסחה, כאילו, אני פשוט נגיד נוסחה של סדרה חשבונית, סבבה, אפשר לחפש באינטרנט, אבל את הנוסחה של הסדרה הנדסית, יש כאילו שתיים של אינסופית ושל סדרה רגילה, ואני פשוט תמיד מתבלבלת. המטרה היא, בלמידה למבחן, היא לא להתבלבל, כן? לומדים מספיק ואז לא מתבלבלים. אוקיי. הסדרה החשבונית זה... לא צריך להסתבך, כן? זו אגדה מספרת, לא יודע אם סיפרנו אותה, שהמתמטיקאי גאוס, כשהוא היה קטן, צ'יק, המורה לא היה להם כוח, לא היה לכוח ללמד אותם, במקום להביא להם כדור, למגרש, אמר להם, תחשבו את כל המספרים, את הסכום שלהם, מ-1 ועד, לא יודע, 5,000, משהו מוגזם. ואז הוא בא תוך שתי דקות והראה לו את התשובה. אמר לו, איך הגעת לזה, השקרן? אז אמר לו, מה הבעיה? אתה עושה חבר את המספרים האלה, אתה עושה 1 ועוד n. 2 ועוד n פחות 1. 3 ועוד n פחות 2. מחבר ראשון עם אחרון. שני עם שני, שלישי עם שלישי. כולם יוצאים אותו דבר, כולם יוצאים n ועוד 1. כמה זוגות יש לך? אם יש לי n מספרים, יש לי n חלקי 2 זוגות. אז אמר לו גאוס, פשוט הסכום הזה שווה למספר הזוגות, שזה n חלקי 2. כפול הסכום של כל זוג, ראשון ועוד אחרון, שני ולפני אחרון וכן הלאה. זה הסכום של הסדרה החשבונית הבסיסית הזאת, ובאמת אם מחלקים ב-n בריבוע, משיפים n לאין סוף, מקבלים חצי, כנ"ל גם מצד שמאל, ולכן הגבול זה חצי x. אלעד. כן. לגבי רק מה שהרגע הסברת בחזרה לשאלה, על שורה האחרונה, אמרת שזה יוצא חצי x, נכון? בשני הצדדים. אם אני מריץ כמה צדדים בראש, כן, אבל צריך לבדוק אותי. אבל כאילו, אתה יכול להסביר איך זה יוצא חצי x פשוט? זו השאלה שלי. שוב, במקום הסכום הזה, תציב את מה שהוא שווה לו, ואז יש לך גבול עם n בריבוע במונה ו-n בריבוע במכנה, מחלקים הכל ב-n בריבוע, מה שנשאר שואף לאפס, המקדם שזה חצי. זה המקדם של n בריבוע. השתמשת פה בנוסחה של סדרה חשבונית, אז בשביל להתקדם מכאן. כן, אני לא יכול לאכול סכומים כאלה לא סגורים. אוקיי. אלעד, אפשר לשאול כמה דברים הם טריוויאליים שתכתוב אותם ככה או שצריך לנמק? אוקיי. דבר ראשון, זה שנניח, זה מופיע הרבה בנסיגה, זה שכל איברי הסדרה היא שליליים, אז זה אומר שגם הגבול הוא שלילי. אני צריכה להגיד, הרי זה נובע מהגדרת הגבול, אז אני צריכה להגיד, למה זה נובע מהגדרת הגבול, שאפשר לרשום את זה ככה? לא, אמרנו אפילו יותר מזה. אם איברים של כל סדרה גדולים x מסוים, אז גם הגבול גדול מ-x מסוים. כאילו, גדול שלו. סבבה. גדול גדול שלו. זה ש-an פלוס 1, הגבול שלו שווה לגבול של an, גם אפשר לכתוב ככה, נכון? אותו. זה שהגבול של an פלוס 1 שווה לגבול של an. כן. סבבה. ואת ה... כאילו היה לנו ממש בתרגול, בתרגיל הראשון את כל ה... שכחתי איך זה נקרא, אבל כאילו כל הנניח A ועוד B בחזקת 4. הדבר הזה ש... הנוסחה הזאת ש... בינום, בינום של ניוטון. כן, כן, הבינום. אז צריך לדעת את זה למבחן? לבוחן? לא, אני לא חושב שזה דחוף.
אני יודעת גם שארז אמר לנו בהרצאה שנגיד דבר כזה לא מצפים מאיתנו לזכור, הוא אמר שאם נגיד במבחן יהיה דבר כזה, הוא ייתן את הנוסחה. כן, אבל אתם יודעים, מה אנחנו מצפים מכם לזכור, ומה אתם מצפים מכם לזכור, זה לא אותם דברים. זה... לגופה של שאלה לא צריך בינום של ניוטון. רגע, מי מצפה יותר ומי פחות? זה קריטי. אתם המרצים, לא? לא יודע. ולגבי החוקי לן, כאילו שנניח אם המש בתוך הלן שואף לאינסוף, אז הלן של המש הוא שואף לאינסוף. כל הזה, צריך לדעת את זה למבחן? לא כך הבנתי עד הסוף. חוקי לוגריתם? חוקי לנים. לא, אבל זה כאילו הגבולות של הלן. כאילו אם הרי משה בתוך הסוגריים של הלן שואף לאינסוף, אז כל הלן משהו שואף לאינסוף. אוקיי. עכשיו, אני חושבת שניקול אמרה את זה מתישהו, אבל לא זכור לי שאמרנו את זה כזה מפורש. צריך לדעת את זה? את יודעת את זה, כן, אז מה זה משנה אם צריך או לא? לא, אני יודעת החוק הזה ספציפית. אז לא הבאתי מה הבעיה, את יודעת את זה. לא, יש כל מיני כאלה. יש... מה שבתוך הלן לא שואף לאינסוף, ואז... כן, כל האלה. לא יודע, מה שלמדנו כאילו, פחות או יותר, זה מה שצריך לדעת. אם בתרגול דיברתם בעריכות על איזשהו תרגיל עם לן, אז תפדלו. גם כאילו מה זה משהו שבתוך הלן, כאילו לן של נגיד אחד חלקי N? כן, כן. בתוך הלן. גם בתוך כל פונקציה אחרת, כן. אבל צריך לדעת את כל הזהויות, גם בטריגו וגם בלוגים? חוקי הלוגריתם צריך, אני מצפה מכם לדעת, זהויות טריגונומטריות לא דחוק. אלעד, לגבי בדיוק עכשיו העלו זהות טריגונומטריות, עשיתי להם שאלה שהייתה בשיעורי בית, ובאמת הייתה צריך איזה זהות טריגונומטרית של קוסינוס שני, נניח, שזה היה שווה לסינוס בריבו או משהו. אם נצטרך את זה, תתנו לנו את זה? הוא אמר שלא יהיה טריגו במבחן. בכלל אין טריגו? לא, לא. אני לא חושב שצריך זהויות טריגונומטריות בבוחן, אבל אחרי שנדבר על פונקציות בהרצאות ובתרגולים גם, אז אני אצפה מכם לזכור זהויות פשוטות, כן. למשל, זהות של זווית כפולה. אלעד, סורי, בדיוק היה לי תקיעה באינטרנט, אתה יכול לחזור על המשפט הזה? אני אומר, שוב, לבוחן, אני לא חושב שצריך זהויות טריגונומטריות, לא נראה לי שצריך. אני לא כך זוכר מה היה שם עד הסוף, אבל אין שום סיבה שיהיה צורך בזהויות טריגונומטריות. למבחן, אחרי שנלמד נושא הפונקציות, כולל על פונקציות טריגונומטריות, אז אני אצפה מכם לזכור זהויות טריגונומטריות פשוטות. סינוס בריבוע וקוסינוס בריבוע שווה 1, זהות של זווית כפולה, לא הרבה יותר מזה. אבל כן צריך לזכור כמה. אלעד, אפשר גם לשאול שאלה? כן. בקשר ל... אם נגיד... נכון, כאילו כשיש לנו נוסחת נסיגה, אם נגיד אני רוצה לחשב את הגבול, אז כאילו אני משאיפה הכל לגבול, ואז אם נגיד יוצא לי 1 שווה 0, אוקיי? כאילו האל מתבטל, הגבול מתבטל, יוצא לי 1 שווה 0. אז כאילו, מה אני מסיקה מזה שהסדרה יכולה לשאוף לאינסוף למינוס אינסוף, או ש... שהסדרה בכלל... את הנחת שקיים גבול והגעת לסתירה, נכון? זה מה שקרה. נכון. כנראה כאילו גבול סופי אבל. אז כאילו אני יכולה להסיק שזה שואף לאינסוף או למינוס אינסוף, זה הכבל. לא יודע, או מתבדר, קופץ, אני לא יודע מה, יכול להיות הרבה דברים. אוקיי, כן, סבבה, זה מה שרציתי לדעת. אחד מינוס אחד. מה שקיבלת זה ש... אם היא כאילו הוכיחה מונוטוניות, אז זהו, היא פתרה, זה או מינוס אינסוף או אינסוף. אנחנו הוכחנו יפה מאוד בהרצאה, או שהיא שואפת לאינסוף או שהיא מתכנסת. כן. או למינוס אינסוף, כן, אם היא יורדת. סבבה, תודה. אני גם אשמח לשאלה נוספת. כשאני משתמשת באריתמטיקה של גבול הסליחה, אז אני יכולה להגיד, כאילו להפריד את זה ללים של AN ועוד לים של BN, ואז להגיד שבמידה והן אכן מתכנסות, אני יכולה לחשב את הסכום שלהן? כאילו... מה שאומרת האריתמטיקה. סבבה, טוב. אלעד, אתה יכול לחזור בבקשה לתרגיל שפתרת קודם? אוקיי, לא הבנתי את המעבר שעשית כשהקטנת את הסדרה, ואז עשית כאילו x פחות 1 ועוד ככה, ואז עשית שזה שווה בצד הכי שמאלי, ל-x ועוד nx פחות n.
אם אני במקום הערך השלם רושם את המספר עצמו פחות אחד, אני מקבל משהו יותר קטן, נכון? כן, כן. אז על כל אחד מהערכים השלמים, רשם לי את המספר עצמו פחות אחד. במקום ערך שלם תחתון של x, x פחות אחד, וכן הלאה וכן הלאה, עד ל. במקום ערך שלם תחתון של nx, nx פחות אחד. כן, זה מובן. כמה פעמים הורדתי פה אחד? כמה מחוברים יש פה? אין מחוברים. אז אם הורדתי מינוס אחד, מינוס אחד, מינוס אחד, אין פעמים. הבנתי. הורדנו מינוס n. אוקיי. אלעד, מתי אני אדע אם... נכון הרי, אתה אומר שלהגיד שאין בריבוע שואפלה אינסוף זה טריוויאלי, אבל להגיד ש... לא יודעת, אין ועוד אחד בחזקת שני שליש, זה לא טריוויאלי, וצריך להוכיח את זה מהגדרת הגבול, נכון? לא, לא יודע למה דווקא החלוקה בין אין בריבוע לאין ועוד אחד בחזקת שני שליש. אין בריבוע, פשוט... אין בריבוע מה שהיה בתרגול, לא בהרצאה, כבר לא זוכר, נכון? ממש... הוכחנו את זה, הוכחנו גם אותו כאילו, כן? פשוט לא יודעת, כאילו, אני לא מבינה מתי זה טריוויאלי ומתי לא. כאילו, כי נניח על, על ה-N ועוד אחד בחזקת שני שליש, אמרת ש, שכן צריך להוכיח את זה, ממש לפי הגדרת השאיפה לאינסוף. לא, אני לא חושב שצריך, צריך, כאילו, אני חושב שחושב לפי הגדרה זה הכי קל, כאילו. בא לך עם סנדוויץ', תעשי סנדוויץ' או משהו כזה. לא, עצם העניין של להוכיח, לא, אני לא מחפשת דברים יצירתיים. כאילו, עצם העניין שאני צריכה להוכיח או לא. אז שוב, כמו ששאלו בעבר ועניתי, זה כל, כל מקרה לגופו, וזה גם תלוי איפה אנחנו עומדים בשאלה. אם השאלה היא תוכיחי שזה הגבול, או אם זה הגבול או אינסוף, תוך שתי שורות השאלה נפתרת. אז כנראה שצריך להסביר את זה יותר. אם זה איזושהי פינה קטנה של שאלה שכבר לוקחה לנו דף שלם, אז כנראה שזה פחות הפוקוס עליו. מה אנחנו רוצים להסביר, זה גם תלוי מה אנחנו רוצים לומר. זה נכון לא רק מדויק, זה נכון בכל תחום בחיים, נכון? יש לנו סיפור לספר, לכל בן אדם לספר אותו אחרת. לכל בן אדם נדגיש את מה שמעניין אותו, כדי שסיפור יהיה מעניין. אז גם פה, אם אני רוצה לדעת שהגבול הזה הוא אינסוף, זה מה שחשוב לי בשאלה, אני אצטרך להסביר את זה כמו שצריך. טוב, אני... סבבה, תודה. משהו אחר, עשיתי כבר מבחן העיבוי, ואז המנה, ורק במקרה של x שווה 2, אני חייב להגיד שזה שואף, אז אני אגיד בקטנה. מה הכל תלוי מה אני עושה. אלעד, אפשר שנייה, שאלה קטנה רק לוודא שהבנתי, כי אני תמיד מתבלבלת בזה. אם נגיד אני מחשבת גבול ואני רוצה לחלק בחזקה הגבוהה, אני אמורה לחלק באותה חזקה, נכון? כאילו במונה ובמכנה. פשוט תמיד מתבלבלת בזה. אוקיי, סבבה. אלעד, אפשר שאלה בבקשה? כן. אם היית לומד למבחן, מה היית שם הכי הרבה דגש? מה היית אומר שיכול להיות עקב אכילס? מה, מבחינת נושאים? הייתי יושב עם עצמי ואומר לעצמי, באיזה תרגיל בית, הכי התקשיתי, מה הכי לא הבנתי? אני מנסה בהפוכה להוציא מידע, בסדר. לא, זה לא יצליח. אני מלמד כבר הרבה יותר ממה שאתם למדתם או תלמדו, כן? אמרת שאתה צעיר, אנחנו לא מאמינים לזה. הייתי עובר על, אמרתי לכם כבר, הייתי עובר על ההרצאות, אבל רק עובר, לא צריך להיכנס לעומק. וגם על התרגולים, ואז מתחיל לפתור בחנים. עכשיו, וככה גם הייתי מקבל למבחן, פשוט פותר מבחנים. עכשיו, אין שום סיכוי בעולם שאם רק עברתי על ההרצאות ועל התרגולים פעם אחת, אני צריך לפתור את המבחן שעכשיו אני יושב מולו. אבל מה הייתי עושה כשהייתי נתקע, וזה היה קורה די על ההתחלה בשלב הזה, לא הייתי מחפש את הפתרון בהרצאות או בתרגולים, בטח שלא בגוגל או משהו כזה, הייתי מחפש בהרצאות את המשפטים שאולי יעזרו לי לפתור את התרגיל. הייתי כזה... כאילו אחרי שהייתי עובר עליהם פעם אחת, הייתי חוקר אותם, את הרצאות ותרגולים, כל פעם פוקוס אחר, כן, אם השאלה היא על טורים, לא הייתי מחפש את זה בחסמים. הייתי מחפש בהרצאות הרלוונטיות, תרגולים הרלוונטיים, את החומר שאולי יעזור לי לפתור. וככה אנחנו כאילו, אתם כאילו, אתם יודעים מה לחפש איפה, כן, אם לא קראתם את ההרצאות בכלל, ויש לכם שאלה שאתם לא יודעים איך לפתור, אז יש לכם עכשיו 26 הרצאות לחפש בהן. אתם אומרים לדעת בערך מה קורה בכל הרצאה. לא לעומק, לא מה קרה שם, הוא רשם 2 בשורה השנייה ואז 3 בשורה השלישית, ממש לא. אבל אחרי שאני יודע שהשאלה שלי על טורים, יש פה טור חיובי, כנראה הרצאה 11 או 12, אולי אפילו 13 יעזרו לי, הייתי הולך וחופר את הרצאות האלה, בהרצאות וגם בתרגולים, כן? אין תשובה לשאלה שלי. אבל יש שם מספיק חומר שאמור לי, שאמור לאפשר לי לפתור אותו. ואז כאילו הייתי מבחן ראשון, מבחן שני, מבחן שלישי,
ככה חוקר את ההרצאות בעצמי, וזה מכניס אותה ממש טוב לראש, ואז במבחן חמישי, שישי, הייתי פותר כמעט בלי להסתכל בהם. בתקווה שבמבחן עצמו, הייתי פותר בלי להסתכל בהם בכלל, ולהצליח. אני לא רוצה שתקחו להם, כולם ילכו ויעשו מה שאני אמרתי לעשות, כלומר כבר עכשיו אולי קצת מאוחר מדי, כבר היה מבחן עוד יום וחצי, פחות אפילו, אבל גם למבחן עצמו, כל אחד לומד אחרת, זה משהו שגם אמרתי בתחילת הסמסטר, כל אחד מגיעים חייב להכיר את עצמו באיך הוא לומד. האם הוא שומע הכי טוב מסרטונים של צנזור במהירות פי 2, האם הוא קורא סיכומים מתשע"ו של המט וויקי, ספרים, הודים שמדברים ביוטיוב באנגלית, הודים שמדברים בעברית, אם יש כאלה, אני לא יודע. אבל את זה אנחנו גם לומדים עכשיו, אלעד. כאילו, אתה חושב שאנחנו שנה ראשונה. כאילו, שנה ראשונה, גם את זה אנחנו לומדים. איך ללמוד. ואמרתי בשיעור הראשון, גם בהרצאה וגם בתרגול, שזה שיגיע לך משהו יותר אוזניים, שחייבים לעשות את זה, לא רק לאינפי, לכל שאר הקורסים, זה חשוב מאוד. כבר בשבועות הראשונים, להשקיע זמן להסתכל בסרטונים ולקרוא איזה ספר, ולהסתכל על סיכומים שלו וסיכומים של הזה, ולהסתכל במט וויקי ולהסתכל בתרגול של אלעד ובתרגול של ניקול, לבחור את המתרגל סלש מוצא שאני מבין אצלו יותר טוב. כל הדבר הזה צריך היה כבר לעשות בחודש הראשון. זה לא אומר שאתם עכשיו עם התשובות שלכם, הלאה, כי אני ככה אחי. דברים משתנים, מכירים עצמנו יותר טוב ככל זמן מתקדם, ככל שיש יותר מבחני אמת כמו הבוחן הקרוב. אבל את עיקר עבוד היה צריך כבר לעשות בהקשר הזה. כנה לגבי אופי הלמידה על המבחן. כל אחד יכול ללמוד למבחן, באמת בשיטה אחרת, וכל אחד, יש את השיטה שלו, אני סיפרתי לכם עכשיו את השיטה שלי. כבר הרבה זמן לא אמרתי למבחן, כן? אבל ככה הייתי עושה את זה כשהייתי צריך ללמוד למבחן. ויכול להיות שזה לא מתאים לכם או לחלק מכם. כל אחד צריך להכיר את עצמו ואת השיטה שלו. ואני מסכים שזה משהו שגם לומדים תוך כדי. אבל זה משהו שאפשר גם להבין לאיזה כיוון הוא הולך. כן, אם באמת אמרתם, ככה אני אעשה, כמו שאלעד אמר. ובמוחן כבר חמישי שאתם מנסים, אתם לא מצליחים אף שאלה, כבר 20 שאלות, הלכתם לאסף להרצאות שוב ושוב, כנראה שזו אינה הדרך בשבילכם. ראי, הסתכלתם על הסרטון, 3 שעות לא קלטתם כלום. כנראה שזה לא זה. אפשר להבין פחות או יותר לאן הרוח נושבת, לדעת בדיוק באיזה זווית, באיזה רדיאן, באיזה גרד היא נושבת, זה סיפור אחר, אם צריך לדייק את זה יותר, זה לוקח יותר זמן. אבל בכללי אפשר לדעת כבר בשלב הזה. אלעד? כן. אני לא יודע אם זה כבר פורסם או לא, אבל אם זה לא מגן הבוחן, אז יהיה מועד ב', סתם מתעניין. אלה החוקים, כן. חוקים נועדו לשבור, כדי לשבור אותם, כמו שאומר הפתגם, אבל אם זה לא מגן, אז יהיה מועד ב'. ואנחנו עדיין לא יודעים אם זה מגן או לא? זה גם, לא, זה תלוי בכל מיני גורמים שחלקם התבררו רק אחרי הבוחן. למשל, ציונים, אם כולם מאוד נמוכים, אז לא נרצה שזה יערוס לכם. אם כולם מאוד גבוהים, אז לא נרצה שכולם יתפרגנו ככה בפנן. לא יודע, אולי הרבה שלא יגשו וזה ייצור בעיה, פתאום לתפור לכל אחד תיק משלו, אז יאללה, שיהיה מועד בית כבר, וזה יותר נוח. זה תלוי גם בגורמים שהם לא רק סגל הקורס, בסדר? אנשים קצת יותר בכירים בדרגים המנהלתיים ולא האקדמיים של המחלקה, אולי לראש המחלקה יש איזושהי אמירה מסוימת בהקשר למה הוא רוצה, אולי למי שאחראי על השנה א', לא יודע איך זה, לא בדיוק מכיר אותם, כן? אני מתמטיקאי, פחות מדעי המחשב, אבל יכול להיות שיש להם גם איזשהם כללים משלהם. כשנדע, אז נאמר לכם ישר, כי אני לא אשמור את זה בסוד. אני לא יודע, לא יודע אם סיפרתי לכם, אבל כן היינו שומרים את בקיץ מהתיכוניסטים, לפחות כשארז היה מרשה לי, משום מה בשתיים האחרונות הוא לא הרשה לי, אז לא, גם השנה בעצם היה איזה משהו כזה, אז הייתי שומר את זה מהם בסוד, כאילו הם לא היו יודעים שזה מגן. ערפל מסלול, אתה עושה להם. הייתי, כן, אוהל אבך. לא הייתי אומר להם שזה מגן, והייתי בא כאילו בשיעור לפני האחרון, אומר להם, תקשיבו וזה, אני אדבר עם ארז, נסבן אותו, אתם רוצים שזה יהיה מגן? הם כולם, כן, וזה. עכשיו, תיכון שאתם לא קבלים 100 כאילו, בכל מקרה. אמרתי, כן, כן, אנחנו רוצים שזה יהיה מגן וזה. אז אני אומר להם, טוב, אז תעשו משהו בשבילי. ואז הם אוכלים סרט, מה, נלמד טוב, נלמד טוב, היית דאג אלעד, לא נפריע וזה. אמרתי להם, לא, זה מאוחר מדי בשביל השטויות האלה עכשיו, צריך לעשות את זה בשבילי משהו אחר. אז מה, שוחד, נביא לך שוחד וזה. אמרתי להם, לא, לא, לא צריך כסף, אם כן. אז מה אתה רוצה?
אז תמיד הייתי אומר להם, שבוע לשבוע, לשיעור הבא כאילו, תמיד זה היה בשיעור כזה אחרון, לפני השיעור חזרה, תכינו לשיעור חזרה משהו כזה, כולכם שרים לי במקלה, איזשהו פתיח של תוכנית ילדים. אני אשלח לכם בקבוצה, אני אחפש את הסרטונים, יש לי פוקימון, יש לי דרגון בול זי, יש לי נורטו, מה שאתם לא רוצים. אלעד, באמת, מכל הדברים שיכולת לבקש, זה מה שביקשת? בחיית אלעד. התאמת לרמה, כאילו. באמת? אבל אלעד, זה ילדים בני 16, כולם גאונים, אנחנו פה בני 24, אתה יודע, זה לא אותו אירוע. דבר ראשון, אתם אחד השם על אוקולובוס קנים בני 24. אנחנו אחרי דרום אמריקה, אנחנו אחרי דברים ש... אנחנו, אתה מבין? בדיוק. אתה רוצה נשיר? מה, זה הבעיה. אתה רוצה נשיר, נשיר, מה שאתה רוצה. אלעד, אנחנו שרים, כולם... אתם יכולים לדבר ביניכם, אם יש הסכמה, אם יש הסכמה בשביל דבר כזה, אז אנחנו נשקול שוב בחיוב האם זה יהיה מגיע. אני לא יכול להבטיח, אני לא הבן אדם היחיד שמחליט. אני מריח שאתה רוצה עוד סרטון פשוט, אלעד. מה אני? אני מריח את זה שאתה רוצה עוד סרטון פשוט. לא, תראה, אני עכשיו אחפש את זה, אלעד. גם החלפתי טלפון לפני איזה כמה זמן והכל הלך לי. אלעד, בלי תירוצים. לא, דרגון בול זי בטוח יש לי איפשהו, והמרקו יש לי ביוטיוב בכלל, אבל הפוקימון אני לא בטוח שאני אמצא. מה, דיבור מצחיק? מה הם עשו? לא, לא, הם שרו את הפתיח. לד, אפשר בינתיים שאתה מחפש עוד שאלה? כן. הנה הוא מתחיל, הנה. שהרבה ממי שיושבים פה עשו את מה שאתה אומר, ובאמת עברו על הדברים לפני, ואנחנו נמצאים עכשיו... יום וחצי לפני הבוחן. מה אתה אומר יום וחצי לפני, מה ההתמקדות, עזוב, אני בלי צחוק עכשיו, בלי עכשיו לנסות להוציא ממך מידע, מה ההתמקדות שהיית עושה, כאילו מה, אתה מבין, כאילו נשמע לי שתכלס אנחנו לומדים כמה זמן לבוחן, לומדים בסביבות השמונה ימים לבוחן, קצת פחות כנראה, קצת יותר יש אנשים, אבל עכשיו זה יומיים קריטיים, נכון? מה, אולי שאלה גם לא, אולי כאילו אין הפואנטה, אבל מה הכי, אתה מבין, מה היית עושה, מה היית עכשיו ביומיים האלה, מה היית... לא יודע, דווקא בישורת האחרונה הייתי כאילו מסתכל באמת על עוד בחנים. אם עברתם כבר על כל הבחנים... היית פותר תרגילים, היית רואה סיכומים, היית רואה פתרונות לתרגילים, כאילו מה... לא, הייתי עובד, הייתי פותר בעצמי תרגילים. אוקיי. לא קורא עוד חומר, לא מחפש עוד איזה סרטון, הייתי פותר תרגילים. אם התרגילים של הבחנים נגמרו, אז אני חושב שהאופציה העדיפה זה במקום ללכת לבחנים של מקומות אחרים, זה ללכת למבחנים שלנו ולפתור את התרגילים שרלוונטיים לחומר של הבוחן, על סדרות ועל קצת טורים אם יש שם. ואז מה נגיד למבחן עצמו? תשכח עד המבחן. עד המבחן אלוהים גדול. שוכחים תוך, שכחתי כבר מה עשינו לפני חודשיים. שנייה, אני לא מוצא את הזה. וואי וואי. קיצר, אלעד, אתה עובד עלינו פה? מה זה עובד עלינו אבל? מה זה עובד? למה עובד? הנה, עובדה שאתה לא מוצא. קודם כל, לא, יש אחד ביוטיוב, תסתכלו עליו בסוף, סבבה? אני אשלח לכם עכשיו. תסתכלו בסוף של הסרטון, יש שם מרקו, יש שם פוקימון. קיבלתי הודעה מיוטיוב, שאם אני רוצה להרוויח כסף על פרסומות, מהסרטון הזה אני לא ארוויח, כי יש שם זכויות יוצרים, משהו כזה. הנה זה. אלעד, את איזה שעה זום הזה? בעיקרון התחלתי לסיים בשבע וחצי, אבל אתה רואה שאנחנו עדיין פה, אז... לא, אז זה יהיה זמן לעוד שאלה? תשאל, כן, אני כאילו מחכה לזה דלקת נרות, אתה מבין? פשוט זה עוד לא קראו לי, אז... אני בינתיים... הבנתי. לא, זה... פשוט אני אשמח אם תוכל לפתור תרגיל שקשור ללוגים. פשוט... יש לך איזשהו משהו בשלוף? קונקרטי? לא, אין לי משהו בשלוף. השאלה אם יש... אולי יש לך? אתה... יש לך יותר ידע. יש לי יותר ידע, כן. האמת שגם לוגים וגם סינוסים וקוסינוסים, אנחנו נוגעים בהם בשלב הזה די בקטנה. זהו, כי אני מרגיש ממש לא בטוח בזה. עכשיו אמרת, צריך לזכור, זה... צריך לזכור, אני לא יודע אם לבוחן, כן? כי באמת, ההתעסקות הפרות הכבדה שלנו עם לוגריתם, אז היה קצת במספר E, עם הגבול של AN וחזקת גן, המשפט הזה, אבל בעיקר לוגריתם התחלנו כשעשינו מבחן העיבוי, נכון? ואז זה עובד עם לוגריתם. מבחן העיבוי זה לא בחובר לבוחן, ואני אומר בכללי, העבודה המסיבית עם לוגריתם ועם סינוסים וקוסינוסים וכן הלאה, זה באמת יותר, יותר אחרי שאני מדבר על פונקציות. כשאני מדבר על פונקציות כמו שצריך, אז דע לעשות את זה.
אז אפשר להיות רגועים מבחינת הלוגים כרגע בשלב הזה של הבוחן, נכון? אני הייתי רגוע, כן. הייתי רגוע בהקשר של הדברים האלה. מה זה? אחלה מעולה. אלעד, אפשר לשאול שאלה קטנה, להעלות איזה משהו, אפילו רק תגיד אם זה הוכחה או הפרחה, כאילו אם זה ארוך, האמת, אפילו אין לי כיוון לפתור את זה. כן, תעלי. אוקיי, שנייה. אוקיי, זה, האמת, יש חברה שלי שלחה לי את זה מהנדסה, היא אמרה שזה משהו מארז, כאילו, אז שלחה לי את הקובץ הזה. כן, קודם כל, אני מאמין שזה לא לבוחן. כן, זה לא נראה לי. זה לא לבוחן הזה, כי תכל'ס זה, כאילו, לפי מה שהיא אמרה לי, עושים את זה עם אי שוויון הממוצעים, זה כאילו לא משהו שלא, לא בהרצאות שלמדנו. כן, אפשר להראות שה-ANBN חלקי שורש N קטן יותר מהממוצע החשבוני, אבל בכל מקרה דברים חיוביים זה לא לבוחן שלנו, כן? אוקיי, סבבה, טוב, תודה. אני צריך לשמור את זה בדרייב או משהו. כאילו שלחתי את זה פעם בקבוצה, אני אשלח לו את זה עכשיו. רגע. יש למישהו עוד שאלות מתמטיות, חברים? טוב, אז בואו נסיים. זה יהיה מוכן, אני אשלח לכם את, את ההקלטה ואת ה-PDF, למרות שלא כתבנו יותר מדי. תודה. בכיף, מקווה שלכם בוחן בסדר, ואולי לא אמרתי את זה בפרשות, אבל גם אם לא יהיה בסדר, אז לגיטימי. בסדר? בוחן ראשון, תמיד כף על העין, ולהפך, מי שמקבל 100, שלא יגיד, וואלה, כזה גבר אני, קיבלתי 100, זה לא עובד ככה. בסדר? יש מתאם בין ציון גבוה בוחן לציון גבוה במבחן, אבל הוא לא כזה חזק. הרבה פעמים אנשים לא מצליחים כי פשוט לא הבינו איך לומדים ומה מצפים מהם, ובאים למבחן כבר עם ההבנה הזאת שהשיגו בצלקת, כן, של הבוחן, אז לא צריך להתבאס מציון נמוך. אנחנו שוב, מועד ב', אולי אפילו מגן, עוד לא החלטנו, זה גם לא תלוי רק בנו, נשתדל שציון נמוך לא יפגע, לפחות לא יפגע מאוד בציון הסופי. אז שוב, שמור על עצמכם, שיהיה לכם מה שנשאר מחנוכה שמח, מחר יש הרצאה, מי שאצלי, אל תשכחו את זה. נראה לי גם להתחיל לנושא של פונקציות, בכל מקרה מחר עלים גדול. בינתיים תשמרו על עצמכם, שיהיה לכם ערב טוב. תודה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.